אולי אין הבדל ביניהם, אולי זה בדיוק אותו דבר, אולי זה רק נראה שונה. עכשיו אני אומר לך, מה, אבל אתה לא רואה, פה אתה הולך למפגשים, ואתה יושב לבד בויפאסנה. יש אפשרות פה, זה אותו דבר. אולי זה בכלל אותו דבר בדיוק, ואתה רק לא שם לב, זה אותו דבר בדיוק. אז מה זה ללמוד לבד? בוא נלך ללמוד לבד. מה זה ללמוד? אוקיי, בוא נלך ללמוד. מה זה ללמוד? ללמוד לבד, ללמוד מה? מה זה ללמוד? בעצם... מהו תהליך ללמוד? מה זה ללמוד? ללמוד זה לעשות... שימי, בלי להוסיף עכשיו לבד למורה. מה זה ללמוד? למידה עצמה? מה זה למידה? אתה אמרת? בוא נבוד, בוא נחיל מה זה ללמוד בכלל. למידה, זה סוג של... הבאה, אתה מביא איזה סוג של חיסרון לידע מסוים. אתה דיברת כללי, אתה דיברת, לא, מה זה למידה? למידה זה חיסרון של אינפורמציה. אינפורמציה. כן, בסדר, אינפורמציה. זאת אומרת שיש אינפורמציה מסוימת שאתה רוצה להשיג אותה. כן. ואתה אומר אני רוצה אותה, ואתה משיג אותה עכשיו, או שהיא בתוכך והיא מתעוררת, או שהיא באה מבחוץ. אבל בכל מקרה, כרגע... או שהיא לא קיימת ואז... לא משנה, כרגע אין לך אותה באופן מודע. ואתה משיג אותה לרמת אופן מודע. עכשיו, מה זה נקרא ללמוד לבד? מה זה ללמוד לבד? זה בעצם... האמת, תקשיב משהו. אם מישהו נגיד הבעיה, אמר לי, אתה יודע, לא אליי, אבל... נגיד, כאילו, הוא אומר, אתה יודע, עדיף שלו שילמד לבד. הייתי אומר לו, אתה מה זה חכם? תלמד לבד שצלם את הדרך, תבוא, תדכן אותי, נלמד בך. הרי אם ללמוד לבד כל כך טוב, אז איך זה שאתה עדיין תקוע באמצע הדרך? טוב, זה כבר נאמר. לא, אבל סתם, לא, ברמה העקרונית. נאמר. מה זה ללמוד לבד? אתה יודע מה, תן לי להסביר את הפרשייה האגומה הזאת. תקשיב רגע אחד. בוא נתחיל כל כך מה זה ללמוד לבד, אדון מורה, תראה. מה זה ללמוד? ללמוד פירושו להוסיף ידע. מבחינתי את המילה ידע אפשר להחליף לכל מילה אחרת, להוסיף משהו. עכשיו, מה זה ללמוד לבד? מה זה אומר ללמוד לבד? ללמוד לבד פירושו, לקחת את הידע הקיים בתוכך ולעשות בתוכו אינטראקציות שונות ומתוך זה להביא דברים חדשים על בסיס הידע הקיים. מה זה ללמוד במורה? זה אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. מה זה ללמוד במורה? זה אותו דבר. כאילו, כשאתה לומד לבד, אתה בעצם גם כן לומד, תכף נראה זה מה ההבדל בכל זאת, אבל כשאתה לומד לבד, אתה בעצם לומד עם המורים שלימדו אותך עד כה. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שאומרים לך, נגיד שהבן אדם חייב לשבת עם עצמו לחשוב על בסיס מה הוא חושב, על בסיס מה שהוא למד קודם. עכשיו, אם לדוגמה, נגיד, הייתי שם פה מסך ולא היית רואה אותי, ונקרא ללמוד לבד או ממורה? ואם תעצום את העיניים, זה נקרא ללמוד לבד או ממורה? נכון, ואם עכשיו תעצום את העיניים ולא תראה אותי, ותעצום את האוזניים ולא תשמע אותי, ורק תחשוב על מה שאני אומר, זה ללמוד לבד או ממורה? זה אותו דבר בתכלס. בתכלס זה אותו דבר. כלומר, כשאתה לומד לבד, אתה בכל מקרה לומד עם המורים שיש לך בראש. לא. על בסיס מה שקראת קודם בספרים. זה גם נאמר. אה? גם זה נאמר. עכשיו אני אגיד לך מה זה באמת ללמוד לבד. אני בזמנו אמרתי, אני יותר לא לומד משום מורה. אני עזבתי את כל המורים, גם את רבי נחמן, את כל המורים בעולם. עכשיו, גם את המורה... עכשיו, בתוכך יש מורה דיפולטי כזה, כאילו במערכת הפעלה שלך יש מורה דיפולטי שקוראים לו השכל. עכשיו, אני בזמנו אמרתי, אני לא רוצה ללמוד משום מורה. מה זה אומר בעיניי לא ללמוד משום מורה? אני הבנתי שכל מה שאני לומד זה על בסיס מחשבות שחשבתי קודם, על בסיס דברים שלמדתי. אני אמרתי, עכשיו אני רוצה לראות פעם אחת את המציאות, בלי להניח שום הנחת יסוד. מבחינתי, אם החושים שלי אומרים, יש פה קיר ופה דלת, זה מורה. המורה אומר לי, הנה קיר, הנה דלת, לפי זה עכשיו תתחיל. שום מורה אני לא מאמין, לא מאמין לא למורה זה, לא למורה זה, אפילו לא לחושים שלי. יש מורה שאומר לך, אם אתה נמצא פה, אתה לא נמצא שם. עכשיו לפי זה אתה בונה את כל החיים, לא מאמין, אני לא מאמין שום דבר. עכשיו אם אתה תלמד לבד בלי שום מורה, אתה תגיע גם לסוף, לצורך העניין. אם המחשבות שלי והשכל שלי מייצגים חכמים... הם גם סוג של מורה. חכמים. המורה שאומר לך דבר מפוחו, זה לא אותו הדבר. אתה מאמין לו, הוא משתחווה לו, אומר, טוב, אני זה מורה אולטימטיבי. לא, לא מאמין לשום מורה. עכשיו בוא נראה את ההפך. למה בן אדם שילמד, כאילו מה, שאם לא תלמד משום מורה ב-100%, אתה תגיע לסוף המרכאות. עכשיו בוא נביא את ההפך. למה, מה החיסרון ההפוך? זאת אומרת, מהצד הזה אפשר להגיד החיסרון, אתה יודע למה אתה תקוע? כי אתה בעצם לומד במורים. אתה צריך לעזוב את כל המורים, לא לתת אפילו למחשבה אחת לעבור בראש, אבל מקור חיצוני. מה? ככה
חשיבה עצמאית. כן, השאלה יכולה להיות חשיבה עצמאית. בהנחה שיכולה להיות, כן, חשיבה. אז מה זה אומר חשיבה עצמאית? מבחינתך, אפילו שאתה... אני אסביר משהו. נגיד שעכשיו אתה רוצה לצאת מהבית. אתה לא עובר דרך הקיר, אתה לומד במורה. מי זה המורה? הזיכרון שלך. יש לך זיכרון שאומר, תקשיב, לא עוברים דרך קיר. אם אתה עבור דרך קיר, תקבל מכה בראש. אתה מקשיב לו. כל דבר, שאתה עכשיו רעב, יש לך מחשבה אומרת, לך לאכול. זה גם כן מורה. מורה שמחה, תקשיב, כשרעבים, אוכלים. להיות רעב זה רע, להיות שבע זה טוב. גם מורה. כל זה מורה. עכשיו, זאת אומרת שמהצד הזה, החיסרון שלך זה בגלל שאתה לומד ממורים. עכשיו, אתה תרשום בסוגריים בשבילך, כל פעם שיש לך קונפליקט, במקום לנסות לבדוק מה יותר טוב, תנסה לבדוק למה זה לא משנה. תנסה לצאת, תנסה, נגיד שאומרים לך, זה או זה, את הפוקוס שלך, במקום לשים אותו פה או פה, תנסה לשים אותו בלהוכיח שזה לא משנה. לצאת מהם. כן, להוציא את הקונפליקט, אין פה בכלל קונפליקט. עכשיו תראה, עכשיו בוא נביא את ההיפוך. הסיבה שאתה רחוק מהשלמות, זה לא בגלל שאתה לומד במורים, ולא לומד מאף אחד. הסיבה שאתה רחוק מהשלמות, זה כי אתה לא לומד מאף אחד. כי אתה לא מספיק לומד במורים. מה זאת אומרת? הסיבה שאתה רחוק מהשלמות, זה בגלל שאתה לומד רק ממורים מסוימים. כי השלמות זה שאתה תלמד מכל המורים כולם בבת אחת. זאת אומרת שאם יש תפיסה שאומרת משהו ותפיסה שאומרת הפוך, אתה רחוק מהשלמות כי אתה מקשיב למורה אחד ולא למורה אחר בו זמנית. זאת אומרת, אם אתה לא תקשיב לשום מורה בעצם, אז אתה באפס, בנקודת האפס. כי אין לך שום הנחת יסוד, אה? אם תקשיב לשום המורים, אם תראה הרי בתוכך, נגיד שאתה אומר, לא עוברים דרך קיר. עכשיו, אם אתה חושב על זה, זאת אומרת, יש מחשבה שאומרת, בוא תעבור דרך קיר, אחרת לא היית צריך לחשוב שלא עוברים דרך קיר. אבל אם אתה תקשיב לכל המורים בו זמנית, אתה עוד פעם בלי שום הנחת יסוד הזאת, מנת לאותה נקודה בדיוק. הגיוני? כן. עכשיו, זה הגיוני? לא הגיוני למישהו. מי שלא הבין, בעל שלום, שישאל את המורה אחר כך. מה אמרו את הקונפליקט לפעמים? חכה, תכף, אנחנו נדבר על זה, בוא נדבר. עכשיו אני רוצה להגיד משהו אחר. אני רוצה להביא את זה, כי בהתחלה אמרתי, בוא תנסה להבין בכלל לאיפה אתה רוצה להגיע. בעיקרון, אלה שמתווכחים, לא ברור להם בכלל לאיפה הם רוצים להגיע. עכשיו, קודם כל הם עצמם לא הגיעו. זה לא שהם אומרים לך בתור אחד שכבר גילה את העושר, תקשיב, אני נותן לך טיפ, עזוב את הדרך הזאת, לך לדרך הזאת. עכשיו, לא רק בתור אחד ש... לא רק שהם לא גילו את העושר, הם גם מצהירים שהם לא גילו את העושר. למה אני אומר את זה? כי אפשר להגיד, אבל גם אני אולי לא גיליתי את העושר. אבל אני לפחות אומר שגיליתי, אתה יודע. הם לא אומרים שלא גילו. כאילו, אולי יש לזה איזה הבדל. בכל מקרה, אם בן אדם מתעמק, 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 במה הוא מחפש בכלל, אתה לצורך העניין מחפש דבר שאין אפשרות להשיג אותו, כעיקרון, כמודל, כעיקרון, שלמות אין אפשרות. לא משנה מה אתה רוצה, אין לך אפשרות, איך תשיג שלמות, הרי תמיד יהיה לך ספק. לדוגמה, מה אתה רוצה? אתה רוצה שלמות, להיות בטוח במשהו 100%? איך אתה יכול להיות בטוח משהו 100% אם אתה מבין אותו? יש לו הפך, אז אתה לא בטוח בו ב-100%. עכשיו, קודם כל, יש לרבי נחמן משפט שאומר שאיפשהו בליקוטי מורן זה כתוב שיש אנשים שהם יטענו תעניות וסיגופים וכו' וכו', ומה כתוב? שזה לא עזר להם. לא, ואז נדמה להם שהם כאילו כבר משהו, ואז מישהו בא אליהם ואומר להם, אפילו כחוט השערה אתם בכלל לא התקדמתם, כאילו כל התעניות והסיבופים, הוא אומר, זה כמו סק שיש בו חורים. כאילו, אבל אתה עדיין נשארת סק, כאילו רק דפקת על עצמך את הבריאות, אבל זה לא קידם אותך לשום מקום. והוא אומר, כמלוא חלל לדעבר, אפילו כמלוא רוחב של חוט השערה לא עברת משהו כזה. ויש שם את ה... יש לו, הוא מדבר שם על הקטע של אבימלך, שהוא אומר שיש מפורסמים של שקר. שם זה סיפור קצת שונה. אני רוצה להסביר דווקא את השכל של הכן המורה. מה משקף המורה בסיפור, אוקיי? תראה, יש מורה שהוא המורה של כל המורים. מי זה המורה של כל המורים? השכל הראשון שממנו כל השכלים מקבלים את השכל שלהם.
זאת אומרת, אם מורה הוראה, למידה, הבנה, אז מי המורה של כל המורים? הדבר שממנו כל התובנות שואבות את, את עניינם. עכשיו, רבי נחמן מדבר הרבה על הנושא של מפורסמים של שקר. רבי נחמן אומר שתפקידם של המפורסמים של שקר זה בעצם להרחיק את הבן אדם מהצדיק האמת. אחר כך נבין מה זה צדיק האמת, יכולה. עכשיו, יש לרבי נחמן דו-שיח שלם על הנושא של אבימלך. מה זה אבימלך? אבימלך זה שאומר אני אמלוך. מה זה אומר אני אמלוך? שבן אדם הולך לצדיק, ואז הוא אומר לו, מה אתה הולך לצדיק? אני אמלוך, בוא אליי, אני אברך אותך, אני אעשה לך ניסים וזה וזה. אז הוא בעצם מרחיק אותך מהצדיק האמת. עכשיו, בסופו של דבר, המורה, בוא ניכנס קצת יותר לעומק. ונחבר את זה. בן אדם, בוא נכנס, יש פה המון הקשרים. המון הקשרים. יש משפט שרבי נחמן אומר שכשהבן אדם רואה את החסרונות שלו כתוב, הטיפול נופלת עליו אימה וחרדה גדולה. זאת אומרת, הוא כאילו היה בטוח שהוא כבר הולך לכבוש את הקרב, הוא פתאום מגלה שהוא בכלל קשור באזיקים ומחובר עליו ניתן חבלה ועומדים לראות בו. הוא היה בטוח שהוא כבר, הוא רק היה מסומם. פתאום כאלה באיזה מצב הוא נמצא. רבי נחמן אמר שברגע שהם רואים את החסרונות של עצם, פתאום נפלת עליהם חרדה גדולה. עכשיו אני רוצה להסביר, אם בן אדם היה מבין איפה הוא רוצה להגיע, הייתה נופלת עליו חרדה יותר גדולה ממה שהוא יודע מה זה חרדה. עוד פעם, לא החרדה הכי גדולה, כי יש חרדות יותר גדולות, אבל הייתה נופלת עליו חרדה שהוא היה מתחיל לגמגם מרוב פחד לדבר בכלל. למה? כי אם אתה היית מזדהה עם רצון לא אפשרי, והייתי אומר, וואלה, מה שאני באמת רוצה זה משהו שהוא לא אפשרי. כאילו, איזה חרדה זה יכול להכניס אותך? זאת אומרת, למה בן אדם בחרדה רגילה? כי הוא אומר, אני רוצה משהו, ואולי אני לא אשיג את זה. עכשיו, תאר לעצמך שאתה אומר, מה שאני רוצה, אני בטוח שאני לא אשיג אותו אף פעם. כאילו, לא ב-100%, כי אחרי הייתי מפסיק לרצות אותו. כאילו, כמה חרדה יכול להיות בן אדם שהוא בעצם אומר, וואלה, אני הולך פה לסבול לנצח. עכשיו, קודם כל, בן אדם במצב כזה לא מחלק עצות. לא מחלק עצות, מה אתה מחלק עצות? מה אתה בכלל? מי אתה? זה כמו בנם אני, שזה שהוא מתחלק לך עצות איך להתאשר. מה אתה מחלק עצות בכלל? אתה ראית איפה אתה שקוע בבוץ, אתה ראית כאילו מה עובר עליך, איך אתה מחלק עצות, איך אתה מתיימר לחלק עצות? בכל מקרה, הרעיון הוא כזה, שברגע שבן אדם נופלת עליו חרדה, הוא מבין מהיבט מסוים, שלא רק שמורה לא יעזור לו, גם ללמוד לבד לא יעזור. זאת אומרת, אם היית מבין שמה שאתה מחפש זה דבר שהוא ברמה השכלית נתפס כלא אפשרי, אז זה כבר לא משנה אם תלך למורה או לבד, כי בכל מקרה אתה לא יכול להשיג את זה. כאילו, אני מדבר מהזווית שלא רק שהמורה לא יעזור לך, גם לבד לא יעזור לך, עבוד לך, ב-100%. עכשיו, אני בזמנו, היה לי את השיקול שאומר כזה דבר. למה אני בכל זאת למדתי את רבי נחמן? כי אני חשבתי, שבעיניי הוא הבין הכי טוב מה אני מחפש. אם יש לו פתרון או לא, לא ידעתי. האם הפתרון שלו עובד או לא, לא ידעתי. האם בסוף אני אגלה שהוא היה נוכל כמו כולם, לא ידעתי. מה יקרה אחרי שאני אגלה שהוא היה נוכל כמו כולם, לא ידעתי. מה יקרה אם אני אגלה שהוא צודק, רציתי לדמיין קצת, לפי מה שהוא כתב. אבל מה שהיה לי השיקול, שאני הבנתי שיש לי פה בעיה, שאני שום מושג איך לפתור אותה, כי זה בעיה פרדוקסלית, מה שאני בעצם מנסה להגיד, אלה שמשחקים אותה חזקים, זה בגלל שהם לא מבינים באיזה ברוך הם נמצאים, הם חושבים שהם בסך הכל צריכים להשיג עוד משהו. הם לא מבינים שזה משהו שאתה לא יכול להשיג אותו ברמה הלוגית, זאת אומרת, אם תשב עם ה-1 ועוד 1 שווה 2, אין אפשרות להשיג את זה. אין אפשרות. אם תשב מה אני רוצה, כאילו מה אתה רוצה, פלוס, האם אפשר להשיג את זה, אין אפשרות. כאילו זה דבר שהוא מצב הרבה יותר חמור מה שזה נדמה. עכשיו, אם בן אדם רואה את השפלות שלו, אז כאן כל הוא מוריד פרופיל, הוא משתתק, הוא מפחד אפילו לדבר משפט לו במקום, אולי הוא לא ייתן עצות, לא ייתן עצות יותר מדי, או בכלל לא ייתן עצות, כי אפילו לעצמו הוא לא יודע לתת עצה. ואז אתה בעצם נכנס לזווית שבה, לפחות לי זה היה ככה, אתה נכנס לזווית שאומרת, אני עם עצמי אין לי מושג איך להשיג את זה, ויש מישהו שאני חושב שהוא הבין יותר, שהוא הבין את מה שאני חושב שאני רוצה. האם יש לו פתרון? לא יודע, אבל בוא נראה מה הוא אומר, בוא נבדוק את זה. עכשיו תתרכז, תראה.
המהות של העניין, דיברנו על זה הרבה פעמים, המהות של העניין זה בעצם מי מתבטל בפני מי. אם בן אדם יכול בעיקרון, יש לו שתי ברירות, או להיכנע, או לנצח. לא אמרתי או להילחם עד הסוף, אלא או שאתה מנצח, או שאתה נכנע. או שאתה נכנע ב-100%, או שאתה מנצח ב-100%. מה זאת אומרת? זאת אומרת כזה דבר, או שהבן אדם אומר, אני אלוהים, ואני אחליט מה אני מרגיש, מה אני רוצה, מה יש לי, מה אין לי, קיים, לא, אני, או שאני מחליט הכל, אז אין שום שאלה, כי אני הבוס הראשי, או שאתה צריך להיכנע. עכשיו, הרעיון הוא שבאופן יחסי, בעולם הזה, שהמוכר לנו, לפחות שידוע לי, אני מייצג את הדבר הקרוב ביותר למורה הגדול ביותר. זאת אומרת, רבי נחמן הרבה דיבר על הצדיק האמת, אבל הוא אמר, הצדיק האמת זה צדיקו של עולם, זה אלוהים. עכשיו, השכל שממנו כל השכלים נבנים, הוא בעצם השכל שהוא מחוץ להגדרות. עכשיו, לצורך העניין, אני מייצג את השכל שהוא הכי קרוב לזה, למה? כי ברמה עובדתית, אני הכי מסביר את הדבר מפוחו, וכו' וכו' וכו'. ככה זה ברמה עובדתית. עכשיו, הרעיון זה לא ללמוד ממורה כמוני. זאת אומרת, אתה לומד מורה כמוני כי זה קרוב למשהו אחר. הרעיון שבסופו של תהליך, הבן אדם צריך לבחור, או שהוא משתחווה לשכל הגדול ביותר, שזה בעצם השכל שהוא מעל השכל שלך. זאת אומרת, אם השכל שלך, הדבר שהוא הכי בטוח בו, זאת אומרת, אם השכל שלך, לא אם השכל, השכל שלך, הדבר שהוא הכי בטוח בו, זה שדבר מפוחו זה לא אותו דבר. זה הדבר שאתה הכי בטוח. עכשיו, יש לך שתי אופציות. או להשתחוות למה שמעליו, שזה אומר לומר, או כאילו להגיע לתפיסה שאומרת, זה שאני בטוח שדבר מפוחו זה לא אותו דבר, זה רק אפשרות. והאמת, מחוץ לזה. מחוץ לזה, אתה כבר לא ברור מה אתה תופס שם מחוץ לזה, כי איך אתה תופס אם אין לך שכל, אבל או שאתה נכנע לשכל הכי גדול בכל השכלים, או שאתה מכניע אותו. מה זה אומר מכניע אותו? שאתה מצליח להתעלם ממנו ב-100%, ומאחר שאי אפשר להתעלם ממנו ב-100%, כי הוא יצא בכל דבר, אז אתה בכל מקרה צריך להרים את עצמך, או ליצור מציאות חלופית, או משהו כזה. עכשיו, כאילו, תנסה להחליט שזאת האמת, הרעיון זה לקחת את האפשרי ולהפוך אותו למחוייך ב-100%, אבל אז אתה בכל מקרה תגיע לאותו נקודה. זאת אומרת, אתה רואה פה בקבוק. פה יש אין בקבוק. בקבוק, אין בקבוק. השכל הגדול שבכל השכלים אומר, אין הבדל בין יש בקבוק לאין בקבוק. גם מה שאני אומר זה לא מדויק, אבל ככה זה נקרא. אין הבדל בין יש לאין בקבוק. או שתיכנע, או שתגיד יש בקבוק וזהו. מה זאת אומרת? עכשיו, בן אמר, כן, אבל אני אומר, יש בקבוק וזהו, לא נכון, כי כשאתה חושב על יש בקבוק, אתה חושב גם על אין בקבוק. אתה תמיד, אתה בן אדם שהוא חושב על משהו, הוא תמיד חושב גם על ההפך שלו, רק הוא לא מוכן להודות שזה גם רק ההפך שלו. כאילו, אתה חושב על הבקבוק, אתה אומר, יש בקבוק, יש בקבוק, יש בקבוק, במוח שלך נמצא, ולא אין בקבוק, ולא אין בקבוק, ולא אין בקבוק. עכשיו, זאת אומרת שתמיד אתה מודע גם להפך, השאלה בעוצמה. עכשיו, להיכנע לשכל הגדול ביותר, זה להגיד נכון, תמיד יש וגם אין. בו זמנית לחשוב על שני ההפכים. לא, עכשיו, לנצח את השכל הגדול ביותר, זה אומר, מה אתה אומר? שאין הבדל בין שלהם? אני אומר שרק יש, או רק אין. אבל אם אתה תחשוב שרק יש בקבוק, אתה בכל מקרה תגיע לאין הבדל. כאילו, בכל מקרה הגעת לאותו מקום מזווית אחרת. עכשיו תראה, עיקר הקושייה פה של אותם אנשים זה בעצם העניין של מי ימלוך. יש את הקטע של אני ימלוך. אבי מלך. מה זה אבי מלך? אבי נחמן אמר אני ימלוך. אני רוצה להיות המלך. עכשיו, אם בן אדם היה אומר אני רוצה להיות המלך עד הסוף, אני יותר לא לומד מאף אחד שום דבר, אני יותר לא נותן לאף אחד לשלוט בי. לדוגמה, נגיד שבן אדם קונה מכשיר אייפון. הוא בעצם לומד מאחרים. מה הוא לומד מאחרים? הוא לומד מאחרים איך יותר טוב לתקשר עם אנשים אחרים. למה אתה לומד מאחרים? תמציא שיטת תקשורת בינך לבין אנשים אחרים משל עצמך. אולי אם אתה תזרוק את כל המורים הרוחניים שמסבירים לך איך לתקשר עם אנשים אחרים, אולי אתה תפתח
אולי אתה צריך לקרוא את המחשבות שלהם. אולי אתה צריך לשדר להם מחשבות. אולי הסימה שאתה לא מצליח לשדר מחשבות לאנשים, אתה לא מצליח לקרוא את המחשבות שלהם, זה רק בגלל שאתה מאמין למורים רוחניים שאומרים לך, מדברים בטלפון, אתה לא מבין מה הוא חושב. זאת אומרת, אולי הסיבה שאתה בעצם מוגבל זה בגלל שאתה, אולי אתה לא מצליח לעבור דרך קירות, בגלל שאתה מאמין לפיזיקאים שאומרים אי אפשר לעבור דרך קיר. אני אגיד, לא, אבל ניסיתי, לא הצלחתי. אולי ניסית ולא הצלחת, כי אתה מאמין לחושים שלך, אולי אם תפסיק להאמין לחושים שלך, תוכל לעבור דרך קיר. אתה רוצה להיות כל יכול, נכון? אתה רוצה להיות מסוגל לעבור דרך קיר, רוצה לראות מה קורה שם. אולי תפסיק להאמין למורים, לחושים שלך, ותצליח לעבור דרך קיר, לדוגמה. תבין? עכשיו, אז לא שבן אדם אומר, אני יותר לא מאמין לאף אחד, לשום מורה, אני רוצה לנהל את החיים שלי לבד, אם אני רוצה להרגיש טוב, אני אחליט מה קורה, לא מאמין לשום מורה. אם לדוגמה אתה מחליט, נגיד, שטוב פירושו שיש לך משהו, אז אתה לא צריך להאמין לחושים שאומרים שאין לך. אתה יכול להגיד, יש לי בזה. עכשיו, או שלחלופין, תיכנע למורה הגדול ביותר. שהמורה הגדול ביותר זה בעצם השכל, שמנו כל התפיסות באות. יש אין סוף מורים, שזה בעצם אין סוף תפיסות. יש תפיסה כללית שהיא מכילה את כל התפיסות האלה. זו שתשתחווה לה ותגיד, נכון, זאת האמת. או שתגיד, אין אמת, אני אחליט מה האמת. וגם אז אתה תרגיש טוב. כי אם אדם אומר, אני אחליט מה האמת, בוא תרגיש טוב, תרגיש טוב. פשוט, מה אתה רוצה? תחליט שזאת האמת, וזהו. אופה, בן אדם סובל, כי הוא משתחווה למורים. הוא אומר, אני רוצה שיהיה לי, ואז הוא אומר, אבל האמת שאין לי. מה אכפת לך מה האמת? אתה תחליט מה האמת, להגיד, יש לי. אבל הוא מאמין למורים שזה החושים שלו, והשכל של השורים לא אין לך. מה אתה מבין מכל הסיפור הזה? עכשיו, יש עוד משפט של רבי נחמן, שאמר ככה, קודם שהיה הצדיק בעולם, לא זוכר בדוק את הציטוט המקורי, יש על זה ויכוחים שלמים בברסלב, אבל יש משפט לרבי נחמן שאומר שלפני שהצדיק היה בעולם, היית יכול להגיע להתקרב לאלוהים לבד. עכשיו כשהצדיק בעולם, אתה לא יכול להתקרב לבד, אתה חייב לעבור דרכו. חייב לעבור דרכו. עכשיו, אחת הסיבות ששנאו את רבי נחמן זה בדיוק בגלל הדבר הזה, וזה גם בגלל שהוא אמר דרכו ואמר על והצביע על עצמו, כי הוא אמר, אוקיי, לפני שהצדיק אתה חייב לעבור דרכו ואני הכתובת. וגם משה רבנו, וגם זה וזה וזה, היה צריך לבוא, לקבל בניהו, צריך להתקרב אליהם, כי גם הוא לא הבין. הוא אומר, כאילו כולכם צריכים אותי. לא משנה, תלוי לשם, תרדו לארץ, צריכים אותי. עכשיו, מה האמת? עכשיו, ואז תמיד נשאלת השאלה, אוקיי, אז איך רבי נחמן הבין את עצמו? ואם זה אפשרי להבין את עצמו, אז לבד, אז למה אתה צריך את רבי נחמן? אם הוא יצליח לבד, אבל נצליח אותו. כן, אבל אם הוא יכל לבד, לא אם הוא צליח, אם הוא היה מסוגל לבד, אז למה אתה צריך אותו? וגם... מה אתה שונה ממנו? ואם היית חי לפני 300 שנה, אז מה, לא היית יכול לבד, צריך להקרות לו? גם אם הוא אומר שהוא יכול, שהוא הכתובת, שהוא יכול לעזור לאנשים, ואז הוא עוזר למישהו, אז הבן אדם לא צריך אותו, הוא עזר לו. אחרי שהוא עזר לך, זה ברור. אבל אז אחרי שהוא עזר לו, אז יש עוד בן אדם. נכון, זאת האמת. נכון, זאת האמת. בסדר, השאלה, בהנחה, השאלה אם אתה חייב לעבור דרכו. עכשיו, מה מהות העניין? מהות העניין היא שאתה לא באמת צריך את רבי נחמן, ואתה לא באמת צריך את הצדיק, אבל אתה צריך את השכל שלו. אתה לא צריך אותו בכלל, אתה יכול לשבת במדבר 300 שנה, לא לדעת שהיה טיפוס כזה ולהבין את עצמך. אבל אתה בסוף צריך להבין את מה שהוא כתב. זאת אומרת, את התפיסה שלו... אתה חייב לעבור דרכה. לא משנה איך, אתה בסוף צריך לחשוב בצורה מסוימת. לא משנה איך, אתה יכול לבד. אתה בסוף, כדי בסוף אתה צריך לשים מנורה. למרות שמנורה זה לא מחויב, אולי תשים מקור אור אחר. אבל בסוף אתה צריך את המנורה. אתה יכול למציא את המנורה לבד, אבל בסוף אתה צריך לשים פה מנורה. אבל למרות שזה לא אותו דבר, כי מנורה אתה יכול להגיד, אולי נשים פה גחליליות, אולי נשים מדליק פה גפרור, למה דווקא מנורה? אבל בעיני לצל רבי נחמן, אתה חייב לעבור דרך השכל שלו, אתה חייב לחשוב איך שהוא אמר לך לחשוב. עכשיו. ועל הכל ארבע. חייב, אין מה לעשות. אתה על ארבע, ועל ארבע זה לא מספיק טוב. אתה צריך, לא, יותר גרוע מזה, צריך רק בזחילה. בזחילה. עכשיו, גם זחילה זה יותר מדי גאווה, כי אתה תופס גובה. צריך כאילו להפך אותך לסלייסים, אתה צריך לבוא כאילו לשפוך את עצמך לתוך גופרית, את העדים להביא. אין, אתה צריך לבוא על כלום, אתה כאילו כלום, צריך להפוך את עצמך לכלום.
עכשיו, מה הרעיון? עכשיו, תראה, אתה יכול להגיד, לא רוצה. לא רוצה להיות כלום. אוקיי, בסדר, תחטוף מכות, זה מה יש. עכשיו, בוא נחדד את זה עוד יותר. האמת היא שאתה לא באמת חייב לעבור דרך השכל של רבי נחמן, יותר משכל אחר. כי תכלס, אתה חייב לעבור דרך כל השכלים שבעולם. בבית מסוים, כל שכל יכול להגיד לך, תקשיב, אתה חייב לעבור דרכי. כי מה האמת? כי אתה בכל מקרה חייב לעבור דרך כל השכלים. אז למה בכל זאת דווקא דרך רבי נחמן? אתה הבנת מה אמרתי? כי כדי להגיע לשורש, אתה חייב לעבור דרך כל הצורות. למה? אז כל שכל יכול להגיד לך, אתה חייב לעבור דרכי. למה? אם לנפש שלך ענפים ולשורש גזר וזה, אתה הולך, אתה יכול לעבור דרך פה, אבל עדיין... בהיבט מסוים אפשר להגיד, בכל מקרה אתה צריך לעבור דרך כולם. אבל אצל רבי נחמן זה משהו אחר, זה קשה להבין את זה, כי מצד אחד הכל אחד... אתה יודע, מהיבט מסוים, הכל אחד, ואין שום יתרון לרבי נחמן שום דבר, בסדר? מהיבט שני, הנושאים, אפילו ברמה היומיומית, הנושאים שבהם הוא מתעסק, הם יותר שורשיים, הם הרבה יותר שורשיים, או הנושאים שאני מתעסק, כי הוא לא ברור במה הוא מתעסק. אבל לפחות מה שאני מתעסק זה יותר שורשי. עכשיו, הרעיון הוא שיש לך פירמידה של הבנה, יש לך פירמידה של הבנה, ואתה צריך להגיע לשור, לראש הפירמידה או לתחתית הפירמידה, כאילו תשים את זה כמו משפט לצורך העניין. עכשיו בוא תתרכז טוב טוב. אני ממליץ לכל אחד שלא יפגוש אותי יותר, אבל בתנאי אחד, שהוא הולך לפגוש את עצמו. עכשיו מה זה אומר לי, הוא הולך לפגוש את עצמו? מה הכוונה הולך לפגוש את עצמו? מה הכוונה? זו כוונה מאוד ספציפית. הדבר הכי גדול, בסופו של תהליך, אתה בכל מקרה צריך לעבור את זה לבד. בכל מקרה. עוד פעם, אתה צריך להבין משהו, ואתה צריך להבין אותו לבד. אתה צריך להיות מספיק כנה וישר עם עצמך. האם אני באמת בטוח שיש הבדל בין יש להם? זה משהו שאתה צריך לשאול את עצמך. עכשיו, כשאתה שואל את השאלה הזאת, מה שקורה כשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה לא יודע שאני פה בכלל. אתה לא בטוח שאני פה. כי האם יש הבדל בין יש להם, אתה אומר, אולי אפילו אתה לא פה. אז כאילו, מה המשמעות שלי, עבורך, אם אפילו אתה לא יודע אם אתה פה בכלל. עכשיו, הרעיון הוא שיש לנו, יש לנו מסלול, יש בסוף, הגעת ליעד. אוקיי? עכשיו, בדלת של הגעת ליעד יש שאלה. האם יש הבדל בין דבר להיפוכו או לא? זאת השאלה. זאת השאלה עכשיו. בן אדם, מה אני בעצם עושה? אני בעצם מלמד אותך איך ללמוד אצל עצמך. אני בעצם לך תקשיב, אתה כל כך הרבה שנים כבר חי, כל כך הרבה שנים כבר מחפש. תמשיך לשאול את עצמך שאלות, אבל יש שאלות ספציפיות שאותם אתה צריך לשאול. תבדוק את העניין של ההפכים, של המחויב, אפשרי וכו' וכו'. אבל, עכשיו אם היית עושה את זה מספיק טוב, אז לא היית צריך אותי. גם לא היית צריך שום דבר. אבל בעצם, אם אנחנו חוזרים להתחלה של ההתחלה של השיח הזה, מה שאני אמרתי לך זה תבדוק לאיפה אתה רוצה להגיע, ואז תבדוק לפי זה את ההגדרות של מורה או באופן עצמאי או משולם. עכשיו תתרכז טוב טוב. אם אתה תחקור, אתה תגלה שהדבר שלך אתה רוצה להגיע לשלמות במובן של דבר מפוחו בו זמנית. אני רוצה דבר מפוחו בו זמנית. למה? כי יש יתרונות, ואתה רוצה את זה גם בלי חסרונות, ודבר מפוחו, וכו'. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך מה עדיף יותר, ללמוד לבד או ללמוד מורה, השאלה צריכה להיות נגזרת ממה שאתה רוצה להגיע. זאת אומרת, בהנחה שאתה רוצה להגיע לשקל כלשהו, כגון לדוגמה החבר'ה, נניח, אפרופו חבר'ה, אוקיי, המורה הזה מתמניק אליי, לא נחמד אליי, מכניס אותי לדיכאון, החבר'ה... עושים לי מאוד כיף. עכשיו, לא נעים לבן אדם להגיד, תראה, אני בא רק בשביל הכיף. הוא אומר, לא, אני למדתי יותר מהחברים. מה למדת מהם? יכול להיות גם סתם, גם בשביל למה דווקא הם. בכל מקרה, אבל אם אתה אומר, אני רוצה להתקרב לתפיסה של הדבר בהיפוכו, שם אתה צריך לשאול את עצמך, איפה אני מתקרב לזה יותר? האם דרך שאני מדבר עם אותו מורה, או שאני יושב לבד? זה בעצם מהות העניין. או בוא ניתן את זה בעוד לבוש. אתה נגיד, אני רוצה להיות בטוח במשהו ב-100%, נניח. אני רוצה להגיע לחשיבה מוחלטת. מה שאתה רוצה לצלך, מתי אתה חווה
הרי זה תמיד משהו ביחס למשהו, שאומרים מה עדיף, מורה או לבד, זה ביחס למה אתה רוצה להשיג. ואם אתה מגדיר, אני רוצה להשיג, שפה יחשוב בצורה מוחלטת. תשאל את עצמך, מתי אתה חושב שהמוח שלך חושב בצורה יותר מוחלטת? כשאתה קורא עיתון, כשאתה עושה מדיטציה, כשאתה עושה ויפאסנה, כשאתה רואה טלוויזיה, או כשאתה שומע אותי מדבר על משהו. וזה מהות השאלה. ובזה נגמר כל הסיפור. עכשיו, מבחינתי, שבן אדם יעזוב אותי כדי לחשוב בצורה יותר מוחלטת ממה שהוא חושב כשהוא מדבר איתי. זאת אומרת, גם אני בסופו של דבר עזבתי את רבי נחמן. חייב לעזוב את רבי נחמן, בסופו של דבר עזבתי את הכל. מה זאת אומרת עזבתי את רבי נחמן? זאת אומרת, אחרי שלמדתי את רבי נחמן הרבה זמן, עכשיו הייתי צריך לאמת ב-100% את מה שאני יודע. כאילו, אין כזה, אני צריך לבדוק 100% נכון או לא נכון. אבל 100% זה 100%, אתה לא מאמין לכלום. לא מאמין לחושים, לא מאמין לשכל, לא מאמין לכלום. אני הייתה לי תקופה מסוימת, שכמו שאתה, אם אני אגיד לך, אתה רואה פה את הפיל? אתה רואה פה פיל? לא, אתה... אוקיי, עכשיו תחשוב שיש פה פיל, אתה חווה כלפיו משהו, אתה אומר, הוא לא קיים. אני הייתה לי תקופה מסוימת שככה חוויתי את רבי נחמן. זאת אומרת, מבחינתי, הוא, לא היה, הוא היה גם כמו הפיל שנמצא פה. כי כל הפוקוס היה פנימה. זאת אומרת, אמרתי, מה אני חושב? מבחינתי, גם החושים שלי שומרים לי משהו, זה רק כמו פיל שנמצא. מבין את הכוונה? עכשיו, הרעיון הוא שבעצם הכל זה נמדד ביחס לאיפה אתה רוצה להגיע. בוא נאמר, אתה, בהנחה שאתה רוצה להגיע לדבר מפוכו, למוחלט, ל-100%, שם למדרגים. תעזור אותי רק למען דבר אחד, למען המקום שבו תיישם את מה שאני אומר. אם תיישם את מה שאני אומר, אדרבה, אני אשמח שתעזור אותי ותיישם את מה שאני אומר. זאת אומרת, אם אתה חווה קונפליקט, בין ליישם את מה שאני אומר לביני, אז תעשה למה שאני אומר, למרות שאני משאין קונפליקט. עוד פעם, אני נגיד בזמנו, הגעתי למצב שמבחינתי, לחשוב שהיה רבי נחמן בעולם, זה כשעצמו נוגד את המקום שבו הטלתי ספק אם אני רואה קיר. אבל אם אני מטיל ספק אם יש קיר או אין קיר, איך אני יכול לחלוט בתוך שיש רבי נחמן? אז אם אני מתייחס לרבי נחמן יותר משהו אחר, טוב, אבל אני כן התייחסתי לרעיונות שלו. אבל ברמה הוויזואלית, זאת אומרת, ספר נגיד, אם אני מתחיל להטיל ספק, אם אני מחזיק נייר, אז אני לא יכול להגיד לספר הזה יותר קדוש בספר אחר, אני לא יודע אם יש פה ספר בכלל, אבל זה רק מחשבה שיש לי בראש. זאת אומרת, הרעיון הוא שאם אתה מושך את עצמך למוחלטות, אז גם התפיסה שאתה תופס את המורה שלך משתנה. זאת אומרת, כי אם בהתחלה רבי נחמן נתפס בעיניי כרב, ואחר כך רבי נחמן נתפס בעיניי כשכל שהיה בתוך גוף, ואחר כך נתפס בעיניי כמחשבה שיש בתוכי, בתוך המחשבות שיש לי. כאילו כל פעם, ככל שאתה רואה את הדברים בצורה יותר מופשטת, ככה גם המורה שלך הופך להיות משהו יותר מופשט. זה כמו בסרטים האלה של ה-Open Your Eyes, שהוא נמצא בתוך חלום והוא מתעורר. כן, כן, ויש גם עוד אחד לפניו. ההתחלה? לא, אבל גם ההתחלה נגיד. אבל נגיד בוונילה סקאי לדוגמה, שיש לך כאילו מישהו ששותלים לך אותו בתוך המשחק, שהוא כאילו הדבר ש... המדריך. הוא המדריך שלך. כאילו מבחינתך זה סוג של משחק מחשב, משחק מחשב, שאתה נכנס לתוך חלום. וזאת הכתובת, זה הכתוב, זה לחצת מצוקה. עכשיו, הרעיון הוא, שם בוונילה סקאי זה שונה קצת, כי הם כאילו מנסים לדפוק אותך, להשאיר אותך בפנים. הם כאילו מנסים לשכנע אותך שזה אמיתי, הם לא אומרים לך את כל האמת. לא, סליחה, המורה כן אומר לך את האמת. לא, התכוונתי לדמויות האחרות מנסות לרמת רעה. בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא פשוט. הרעיון מתחיל, יש פה כמה דברים פשוטים. קודם כל, לימוד. פירושו הוספת אינפורמציה על בסיס האינפורמציה הקיימת. עכשיו, או שתשמוט, אם אתה לא רוצה ללמוד מאף אחד, אתה צריך לשמוט את כל האינפורמציות, או להביא את כל האינפורמציות האפשריות בעולם במכה אחת. עכשיו, הקושי הגדול של הבן אדם זה להשתחוות, באופן כללי. למי הוא לא משתחווה? לא שהוא לא משתחווה לי, הוא לא מוכן להשתחוות למציאות. הוא לא מוכן להשתחוות לתפיסה שאומרת שיש להם זה אחד, כי אז זה ינטרל את הייחודיות שלו. של מה שהוא מגדיר כייחודי, כי
כי אם הכל אחד, אז מה, אתה לא יותר טוב משום דבר אחר, כאילו, אז מה, אז מי אתה? אתה סתם. בתפיסה של הבן אדם הרגיל, אז אני סתם, בסדר? אז מה, אני סתם? מה, אני עוד משהו? מה, אני כמו קיר, ככה גם אני? לא... לא מתי לגבר. כן, אז בסדר, יש עלויות, עלויות, עבודות תחזוקה, סבל וכו' וכו' וכו'. והרעיון הוא ששלב א' הכי חשוב זה תנסה לבדוק לאיפה אתה רוצה להגיע. עכשיו, בהנחה שאתה מבין לאיפה אתה רוצה להגיע, אז מבחינתך תתייחס למורה כאל צורה שאתה בודק עד כמה בתפיסה שלך היא קרובה למקום שלו אתה רוצה להגיע. זאת אומרת, אתה אומר, אני קורא עיתון ואני קורא X. איפה אתה חווה שאתה יותר קרוב לדבר שאליו אתה רוצה להגיע? זאת אומרת, בעצם זה המורה שלך. המורה שלך זה בעצם ההתקרבות שלך לאידיאל שאליו אתה רוצה להגיע. עכשיו, אני לא מכיר מישהו שעזב אותי כדי ליישם את מה שאני אומר. שמעת מה אמרתי? זאת אומרת, אני הייתי שמח שאותם אנשים אומרים, זהו, אני יותר לא מאמין לאליעד, אני עכשיו הולך לבדוק כל מה שהוא אמר. אבל באמת הם הולכים לבדוק את מה שאמרתי, הם לא באמת הולכים לבדוק את מה שאמרתי, הם בודקים דברים אחרים. כאילו, גם שלא יבדוקו את מה שאני אמרתי, הם לא בן אדם אמור לבדוק את לא... בן אדם לא אמור להגיד, כי אני אבדוק אם מה שאליעד אמר נכון או לא, אל תבדוק מה שאני אמרתי, תבדוק את מה שאמרתי על עצמך. זאת אומרת, אמרו לך, אני בא אליך בטענה בסיסית שאומרת, תקשיב, השכל שלך יש לו הנחת יסוד בסיסית, תאתר אותה, תבדוק אם באמת או לא. זה מהות כל הסיפור. יש הנחת יסוד בסיסית ראשונה, דיפולטית במערכת, שהיא כל כך, שאתה כל כך בטוח בה, שקשה לך להבין מה אתה בטוח, מרוב שאתה בטוח בזה, כי אתה צריך לראות את ההפך. תאתר אותה ותטיל בספק. זה מהות כל הפרשייה כולה. עכשיו, מה שאני מצא, עכשיו, ואני, מה אני עושה פה בכל התקסים, וזה וזה וזה. דוחף אותך, תסתכל לשם, תסתכל לשם, תסתכל לתוכך, תסתכל לתוכך, תסתכל, אתה רואה שאתה בטוח בזה, תבדוק. אני כאילו אומר לך, תבדוק את עצמך. עכשיו, אז זה בן אדם, עכשיו, אם בן אדם מלך התחילה, שזה גם כן עוד שכל שמלובש בן, אני בן אדם, יש פה בהפוך על הפוך. אם בן אדם בא אליי עם אגו, יש לו סיכוי יותר גדול להצליח. עכשיו בוא נעשה את זה בהפוך על הפוך. למה חסידי ברסלב עד כה לא הצליחו להבין את מה שאני הבנתי? כי הם לא באו לרבי מתוך אגו, הם באו לרבי מתוך ענווה. מה הרב אומר? אנחנו משתחווים קדוש. מה שזה בעצם אומר, שהם ניסו להאמין למשהו. הם ניסו להאמין למשהו, ואז הוא כאלה שאמרו, כן, זה עוזר לי, זה לא עוזר לי, אבל למה ראיתי שהרב עשה ככה? אני... אבל אני לדוגמה, אני בשום שלב לא אמנתי לרבי נחמן. בשום שלב. גם כשהייתי בטוח, או משוכנע, לא בטוח, גם כשהייתי משוכנע שהוא הבין יותר טוב ממני את עצמי, עדיין לא האמנתי שהפתרון שלו נכון. אמרתי, אז מה אם הוא הביא את הבעיה שלי? אולי הוא הביא את הבעיה ועדיין הפתרון שלו זה מרמה, ויש בכלל פתרון אחר. אני עד הרגע שלא בדקתי ב-100% נכון, לא נכון, עד שלא יישמתי את ההצעה על עצמי, לא האמנתי לו. לא ידעתי עד הרגע האחרון, לא ידעתי הוא דובר אמת או שקרן, לא ידעתי עד הרגע האחרון. עכשיו, אם בן אדם בא בגישה של ענווה, תראה, בנחמן הוא צדיק האמת, הוא העיד על עצמי, אמר, זה כמו ההוא שמדבר, נגיד שרבנים מתווכחים ביניהם, אז חסיד ברסלב אומר לו, רגע, אבל רבי נחמן הוא הצדיק האמת. הוא אומר לו, מי אמר? אז הוא אומר, רבי נחמן אמר לו, אתה לא שהוא הצדיק האמת. אוקיי, זה גישה כזאת. בסדר, זה גישה של המאה הארצות, שהם באים לגשי נחיתות, ואז רק כך הם עוד מתלוננים, למה הרבי מתנשא עליהם? מה פתאום הוא אמר שהוא הצדיק האמת? מה אתה חושב? אתה חושב שאתה הצדיק האמת? אז מה אתה רוצה ממנו? מה אתה חושב? הוא אמר שהוא הכי חכם. מה אתה חושב? אתה חושב שאתה הכי חכם? אז מה באת אליו? לא, אני לא חושב שהוא הכי חכם, אני לא חושב שהוא הכי חכם, אבל גם אתה לא הכי חכם, גם אני לא הכי חכם. אז אם אתה לא הכי חכם, איך אתה יודע שהוא לא הכי חכם? אתה מבין אותו ב-100%? לא. אז איך אתה יודע שהוא לא הכי חכם? לא הוא הכי חכם. שאני אומר, לא, אני אומר לך, הוא לא הכי חכם. אתה הכי חכם? אתה יותר חכם ממנו? מה אתה יודע? אולי אתה טיפש, אולי שניכם טיפשים, אולי בסוף אתה תגלה שהוא הכי חכם. זאת אומרת, אם בן אדם מראש אומר, זאת אומרת שמלכתחילה הוא בא למי שנחיתות, הוא מלכתחילה אמר אני טיפש, ואז אומרים לו, תקשיב, טיפש, תעשה ככה, מה אמר לי שאני טיפש? אם אתה לא טיפש, למה באת? מה רצית? מה רצית מלכתחילה? עכשיו, אני לעומת זאת, שאלה איפה שאתה.
עכשיו, אני לעומת זאת, באתי לרבי נחמן עם גישה אחרת. באתי לרבי נחמן עם גישה של אני הכי חכם, סתם, אני לא הכי חכם, כי ידעתי שיש לי חסרונות, אבל אני באתי מנקודת הנחה שאף אחד לא יותר חכם ממני. יכול להיות שיש מישהו שיש לו עוד אינפורמציה, אבל למה שאני אניח שהוא יותר חכם ממני? אני אפילו לא יודע מה זה חכם, אז למה שאני אגיד שהוא יותר חכם ממני? יש פה, כמו ויקיפדיה, אינפורמציה. אני, כל פעם שאני צריך, מחפש על ויקיפדיה. למה אני עכשיו ללכת לעשות מחקר ולחפש? לך לגוגל ותחפש. זה כמו שפעם, הרי למה המציאו את גוגל? מה היה לפני גוגל? לפני גוגל היה את האינדקסים. היית צריך אתה לחפש משהו, היית הולך לזה אינדקס אתרים. פעם היה כזה דבר, אינדקס אתרים. אז אתה נכנס אתר אתר ומחפש וקורא וזה. איפה תמצא את מה שאתה רוצה ואתה תשב אלף שנה ולא תמצא מה שאתה רוצה. עכשיו יש מישהו אסף לך את כל אינפורמציה, מה אתה רוצה? זה נמצא שם. לא מתאים לך, זה נמצא שם, לא מתאים לך, נמצא שם, לא מתאים לך, תמקד את החיפוש. לא תרחיב את החיפוש, או חיפוש הזה, לא נמצא לחפש חיפוש אחר. זה אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה מלכתחילה בא עם רגשי נחיתות, אז אתה מתלונן, למה מתנשא על מי עליי? אבל אם אתה לא בא עם רגשי נחיתות, אם אתה בא עם רגש של אני רוצה לבדוק בכוחות עצמי בכל מקרה את כל מה שאומרים לי, אז באופן יחסי, אני, אליעד כהן, המקום שבו יש לך הכי הרבה דרכים לבדוק. זאת אומרת, אין מצב שאתה יכול להגיד, הוא לא מחדש לי יותר, או אני הגעתי לדד אנד, ואני לא יודע איך להתקדם, נתקעתי, והוא לא יכול לתת לי שום כיוון חדש. זאת אומרת, יש נגיד מורים מסוימים, זאת אומרת, תראה, הבנתי את מה שהוא אמר, אני אהיה אצלו בעוד 100 פעמים, אני לא מצליח להוציא ממנו שום כיוון חשיבה חדש לגבי. אבל אני באופן אישי, שזה אתה יכול להגיד לכולם, אני באופן אישי, אין בן אדם שיכול להגיד, תקשיב, אליעד לא יכול לחדש לי כלום. לא יכול לתת לי עוד זווית, עוד עומק, עוד רמת קושי, כי אני בתכלס, יכול תמיד לעלות לך את הרף. כאילו לא משנה מה אתה יודע, הבנת? בסדר, בוא נעלה לך את הרף עוד יותר. ואני כאילו העמד שיש לו את כל הדרגות קושי, אתה אומר, אתה אלוף העולם, בסדר, בוא נשים לך את הרף עוד 2 סנטימטר, כמו באולימפיאדה. הוא קופץ, נראה, אני אלוף העולם. אתה לא פעולה? בסדר, בוא נשים לך, בוא נרים את זה עוד קצת. אבל עד שבאמת תגיע לאיפה שתגיע. עכשיו, כי יש מאמנים מסוימים, אפרופו כאילו באנלוגיה לאולימפיאדה, יש מאמנים מסוימים, שבחדר כושר אצלהם אתה לא יכול לקפוץ מעל גובה מסוים. למה? אין, התקרה, אתה נכנס בתקרה. ואתה יכול להגיד, אני עובר, אני עוזב את החדר כושר, למה? כי המשקולות שם, את המשקולת הכי כבדה אני מרים בלי בעיה, את המכשיר הכי מהיר, אני בלי בעיה, אין לי אפשרות להתפתח שם יותר. ואז הוא אומר, ואז הוא אומר לך, רגע, אבל כתוב בשלט שפה הופכים אותך להיות אלוף העולם, אז למה אתה אומר שאתה לא יכול? אתה אומר, טוב, הוא כותב שהוא יכול, אבל אני, לפי החוויה שלי, חווה שהוא לא יכול לרוץ פה יותר מהר. אין לי פה אפשרות לעלות את רף הקושי. לא מה זה תצלי, אין בעיה, אנחנו תמיד יכולים לתחיל את רף הקושי, ואפילו מתחילים בהכי קשה, ואז מתחילים לרדת. אתה אומר לך, תקשיב, אתה צריך להגיע לשם, עכשיו בוא נתפשר, נתחיל מהרמה שלך. מה שאני בעצם בא לומר בסיכומו של דבר, זה א' כל, תתפקס לאיפה אתה רוצה להגיע בסוף, כי זה תמיד ביחס למשהו, לאיפה אתה רוצה להגיע לסוף, ובאופן יחסי בניווט שלך, בתמרון, זה תמיד ביחס, שאתה אומר, מה אני עכשיו רוצה לשבת לבד, למצוא מדיטציה, או לשמוע את אליעד עוד שעה, נגיד. ההחלטה צריכה להיות לפי איפה אתה חושב, איפה נדמה לך? כי בסופו של דבר אתה צריך להחליט, כאילו איך אתה מחליט אם לעבור דרך הדלת ודרך הקיר, יש לך איזה קבלת החלטות. באותה צורה שאתה מחליט אם לעבור דרך דלת ודרך קיר, שזה הרי לפי מה שנקרא המדמה, אתה מדמה דבר לדבר, אוקיי, זה יותר טוב מזה. אז הדבר שהכי דומה לדבר שאתה יכול לחשוב שאתה רוצה, זה מה שאני מסביר. עכשיו אם אתה תחשוב, תגיע למסקנה שמה שאני מסביר לך זה חשיבה מקובעת נניח, ואתה תחליט, אני רוצה חשיבה שיותר פתוחה מהחשיבה של אליעד, אז שב עם עצמך, אבל אל תעמיד פנים, כן, אתה חשיבה מקובעת, אני... לא, תהיה איש אמת. עד הבא, תתן ספק עד הסוף. כאילו, תיישם פעם אחת את מה שאמרו לך. קח את השכל, קודם כל תתחיל מזה, תראו, אם עכשיו אתה תחשוב בהיגיון, נגיד שאתה עכשיו תטיל ספק אם יש קיר או אין קיר. עכשיו, נגיד שאתה מטיל ספק, לנו בן אדם נורמטיבי לא מטיל ספק, כי הוא יודע שהוא יכול לסיים באמת משוגעים בדבר הזה, לדוגמה. אמת או לא אמת? כאילו, מה אחד הסיבות שמולות מהבן אדם
להקשיב, לכפור במורים שלו, המורים שלו. ואת החושים שלך אומרים לך, תקשיב, אם אתה תטיל בנו ספק, שם אתה תהיה בבית משוגעים. מאחורי סורג ובריח. מי אמר שאני אמר בבית סורג ובריח? חושים. כי אם אני באמת אצליח לכפור בחושים לגמרי, אז אתה לא יכול להיות מאחורי סורג ובריח, אתה לא יכול להיות בבית משוגעים, כי החושים לא אומרים לך שאתה שם. אם אתה אומר לעצמך, מהיום ואילך, החושים שלי לא רלוונטיים יותר, אני מחליט אם יש או אין. לא יכול לקרות לך כלום, אבל מה הבעיה? שבן אומר, אני אברח מהכלב, יתפסו אותי בדרך. אני אומר, אני אברח, אז אני אעבור שלוש חומות, אז פתאום יתפסו אותי, ועכשיו יזרקו אותי שם על הצינוק. אז הוא... וכולי וכולי. תקע באמצע. כן, תקע באמצע הבריחה, אתה יודע, פתאום יתפס לך חלק, ואתה זה, ואתה... עכשיו, אבל מה שאני בא להגיד, שתכלס, אתה לא באמת צריך להטיל ספק בחושים, ובנוסף לזה, גם להטיל ספק בחושים זה תרגיל קל. זה לא קשה כל כך, זה לא מסובך. העניין היותר גדול זה אם אתה מסוגל להטיל ספק בדבר שאתה הכי בטוח בו. כי יש קיר, אתה לא הכי בטוח בעולם. יש אני, אתה מאוד בטוח בזה, אולי אתה הכי בטוח בעולם. אוקיי? השאלה, האם אתה מסוגל להטיל ספק הדבר הכי, שאתה הכי בטוח בו, ולתן בו ספק בלב שלם. זאת אומרת, שאתה באמת בלב שלם, בודק, אני עכשיו חייב לבדוק אם זה נכון או לא, עד שאני בטוח ב-100% שזה נכון, שזה בעצם גורם לכך שהדבר שאתה הכי בטוח בו, אתה לא בטוח בו, ואז סיימת. ואז כאילו ראית את הכל בפרספקטיבה של הלא מחויב. כאילו, כל מה שאתה בטוח בו הופך להיות כלום. אז אתה יכול להתחיל להאמין בדברים, אוקיי, עכשיו אתה תגיד מה אתה הבנת. סתם, מה הבנת זה ארוך? תגיד בכל, תגיד מה, איזה תובנות הבנת מהם. לא, אז אהבתי את המשיכה איתי מהמורים הפנימיים, עצם השליך מי המורים הפנימיים, אהבתי את הלוגל. אוקיי, מה לך? עכשיו, בעיקרון לא... בעיקרון לא בחודש לי היום. השאלה היא, כשאתה מדבר עם בן אדם אחר, עד כמה אתה מפוקס במהות או בצורה? כשמישהו מדבר איתך... חצי מהדברים שאמרת פה כל הסחרים זה שגם יצא... בסדר, בסדר, בסדר. זה מפחיל אותי. מה? זה די אחר, כן. כאילו, זה יצא איזשהו, הוא אומנם פחות מסודר, אבל איזשהו זה יצא. אבל אם אתה תשים לב, מה השאלה הראשונה ששאלתי אותך כשהנושא הזה הוצף? הראשונה, הראשונה, הראשונה. מה הייתה השאלה הראשונה? מה הוא רוצה? מה אתה רוצה? זה מהות העניין, לא מעניין כלום. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה שואל אותי? לא, ברור שאני לא שואל אותך, אני לא אכפת לי מה אתה רוצה. אני אומר, כשמישהו מתחיל לבלבל את המוח, שאלנו גם את זה. בסיפורים, בעניינים, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אמרו לך? מה רוצה? אתה בן אדם, מה אתה רוצה? מה הרגיש שלו שלה? כי בלי, לא, אני בא להגיד שבמשחק של המהות והצורות, זאת השאלה הכי מהותית. היא לא באמת הכי מהותית, יש שאלה יותר מהותית. מה האמת? מה אני רוצה? מה האמת? מי אמר שאתה רוצה לא לך? אבל באופן יחסי, השאלה מה אתה רוצה היא שאלה הרבה יותר מהותית מהשאלה מה לאכול. אבל תחליט מה אתה רוצה בכלל. אז מה ישיבו לך, או איזה תפיסה הייתה לגבי מה אתה רוצה? מישהו, מה אתה רוצה? אומר לך, מה אתה רוצה? אתה, בכבודך ובעצמך, מה אתה רוצה? אתה אומר? כן, תן את התשובה. אני חושב שזה מאוד כמו, הוא לא מחפש את זה. אז מה אתה, אז למה אתה פונה אליי? אז זה שאמרתי. נו. מה התשובה? זה לא טוב, אני שואלה איתך, זה לא נכון, אבל זה לא נכון, זה היה בסוף, אבל בהתחלה. לא, היו כל מיני, היה, אתה יודע, קאטי, לקחת אחורה, חזרה קדימה. טוב, כי עכשיו בוא נסביר עוד שכל, כי לפעמים כשאתה מושך בן אדם למהות, הוא טיק-טק בורח, ואין אפשרות לדבר איתו. ואם אתה בכל זאת רוצה לדבר איתו, אז אתה צריך להתפשר. תגיד, בוא נעמיד פנים שיש משחק, ועכשיו נקה בו. זה מה שהיה. נג ומישהו עולה מולך לקרב. אתה יכול במכה אחת לחסל אותו, אבל אז לא יהיה לך איך להיות. אחרי משחק, אני אומר, טוב, אין בעיה, בסדר, בוא ניתן לך נכון, אתה צודק, אין בעיה.
אתה יכול להילחם נגדי. עכשיו יאללה, תן שלושה אגרופים, אתה בטוח מעצמך, יאללה, עכשיו נתחיל לריב, וכשימאס לך מנו, תן לו נוקאוט. זה אמור את הסיפור. טוב, מה אתה אומר? על העניין הרחבה במשהו קטן, אמרת שאתה אומר יש כוס, אז אתה באותו זמן אומר אין כוס. נכון. אתה יכול להרחיב על זה קצת? כלומר, איפה כל היפוכים, אתה אומר שאתה אמור לראות כל היפוכים, ויש ובאין ובא... בוא נדבר על זה בנפרד, בסדר? בהקשר הזה ספציפי. יש לך איזו תובנה שקפצה לך בעניין? זה קפצה. הנקודה הזו בסדר. לא זה, עכשיו בוא נשאל שאלה אחרת. למה כל מה שדיברתי פחות עניין אותך מהיש כוס אין כוס? כי זה היה לי חדש. אבל זה עוד סיבה. עוד סיבה? כן. אתה יודע מה הסיבה? כן. מה? עוד סיבה. כי באופן עקרוני, אתה פחות, אתה קשה לך להזדהות עם דברים שנראים לך שלא קשורים אליך. זה משהו שהוא כבר כמה פעמים דיברנו על דברים דומים, על נושאים דומים, ואתה כאילו אמרת, טוב, אבל אני בכלל, זה לא אכפת לי, אני כבר, אני בריא, עזור, זה לא, כאילו, בסדר, נו, הבנו, אבל זה לא קשור אליי. יש פה משהו עקרוני בסיפור, שהוא רלוונטי בכל מקרה, יש משהו שאתה, עוד פעם, נתן לך את זה כהרחבת התודעה. כשאתה שומע סיפור, הרי כל מה שדיברנו זה סיפור, זה תגובה לאיזה משהו אחר. עכשיו אתה אומר, איפה, מה זה קשור אליך בכלל? כאילו, מה אכפת לך? אתה בכלל כבר היית אומר את מה שאני אמרתי לצורך העניין. עכשיו, הרעיון הוא שבוא נניח, שאתה היית שומע את השיחה בינו לבין אותו אדם אחר, ואז אתה היית אומר את כל מה שאני אמרתי, אתה היית אומר. כאילו, אתה אומר, תקשיב, לא חידשת לי כלום, לא שלא חידשת לי כלום, הנה, אני אביא לך את ההקלטה, כל מה שאמרת, אמרתי בדיוק באותו סדר, בדיוק באותו מילים. נניח. למה בכל זאת זה אמור לדעת לך מה שאמרתי? כי אתה לא מיישם את מה שאתה אומר. זאת אומרת, מאחורי מה שאני אומר יש רעיון, שבמקרה הוא בא לידי ביטוי על קשקשת כזו או אחרת. אבל יש פה סוג של רעיון. יש מאחור הרעיון. יש כאילו סיפור, של הם שאלו ככה וככה, והוא אמר ככה והוא אמר ככה, מה אתה אומר? זה בא לסיפור, סיפורים. אבל יש מאחור הרעיון. עכשיו, אם אתה היית הולך עד הסוף עם הרעיון של מה שרון שעומד מאחורי מה שאמרתי, אז מצבך היה הרבה יותר טוב. כמו שאני רואה את זה, בגדול, הרעיון, כלומר, התשובה שלך עליו, העניין של היפוכים, כלומר, אתה אמרת, אני היחיד שנותן את העניין הזה של כל הפרספקטיבות וכו' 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 וכו'. ובגלל זה אני כן... אבל זה לא היה מהות הרעיון מולו. מהות, מבחינתי, מהות הדו-שיח מולו היה להשתחוות למה שאתה חושב שזה הכי חשוב לך. זה בעצם היה מהות העניין. מהות העניין היה שכשיש לך ספק, תבדוק מה אתה חושב שהכי חשוב לך, מה נתפס בעיניך כאידיאל, ואו שתשתחווה לו או שתחסל אותו. עכשיו, זה בעצם המהות של מה שדיברתי. אני הלבשתי את זה, זה אחת מהמהויות, גם זה צורה. אני בעצם הלבשתי את זה בקשקוש כזה או אחר, אוקיי? אבל יש מאחורי מה שאני אומר מהות. המהות אומרת שאם אתה רוצה להרוויח כסף, וזה מאוד חשוב לך, אז או שתתאבד, או שתעשה הכל כדי להרוויח כסף, או שאת המחשבה אני רוצה להרוויח כסף, תשחט אותה. אין אמצע. זה המהות של מה שאני אמרתי. אתה מבין את הכוונה? כאילו זה או שתשתחווה לאמת שלך, או שתכפור בה עד הסוף ואתה תחליט מה היא האמת. הרי מה אני אמרתי? יש לך ערך? אמרתי הרבה דברים, אבל זה הגיע אותו רון המון זוויות. יש לך אידיאל? תבדוק מה הכי מקרב אותך אליו, לך אליו, לא אכפת לך כלום, לך לדבר שהכי מקרב אותך לאידיאל שלך. זה צריך להיות מאוד ברור לך מה האידיאל, מה אתה רוצה, צריך להיות מאוד... סבבה, אני מנסה להגיד לך משהו אחר, אני מנסה להגיד לך מסר אחר באופן אישי לך. זה רלוונטי לכולם, אבל גם לך, כי זה קשור לזה. כשאני מדבר עם מישהו על משהו, תנסה לראות איך זה קשור אליך. זאת אומרת, תנסה למצוא איפה השכל שנמצא מאחורי הדיבור. כי תכל'ס זה רק סיפור מה שדיברתי איתו, זה סיפור, זה דרך להעביר מסר אחר.
ואז לא, ואז הרעיון הכללי גם יעניין אותך. יותר. מעניין, אני לא מבין לדעת למה אתה מפנה את זה ספציפית אליי. כי אני אסביר לך למה. אוקיי. כי באופן יחסי יש זאבים ויש שועלים. אתה יודע שיש זאבים ושועלים? אוקיי. סתם, לא משנה, יש גם ציפורים. אתה, אני אסביר לך מה הכוונה. כי על מה אני דיברתי איתו בעצם? בוא ננסה לך את זה, אוקיי? כי זה חשוב, בוא תנסה להבין. זה חשוב גם לך, אדוני. לא, באתי להגיד שתתרכז מזה עוד יותר. תסתכל על המהות של מה שאני מדבר איתו, ותבין על זה קשור אליך. תראה, מה מהות הסיפור? בא בן אדם, אומר, לא רוצה ללמוד את זה לליד, וניסה לשכנע אותו לא ללמוד אצלי, תלמד לבד, תגיע להרה לבד, אתה המורה של עצמך, שקר כלשהו. בסדר? או אמת כלשהי שאותו אחד לפחות חושב שזה שקר כי הוא לא יישם אותה. בכל מקרה, אז אני עכשיו ניהלתי את אותו שיח על הנושא הזה. עכשיו השאלה, עכשיו אתה לכאורה, אין לך בעיה, כי אתה פה כבר לומד אצלי, תכלס. עכשיו, אפשר אולי להגיד למה זה קשור אליך, כי אתה לא לומד אצלי מספיק. אבל בוא נניח שהיית לומד אצלי יום ולילה, אף על פי כן זה קשור אליך. למה זה קשור אליך? כי כשאני מדבר איתו על סיפור, אתה צריך לבדוק איפה בתוכך יש אליעד, איפה בתוכך יש את התלמיד שלומד מאליעד. איפה? ברור, ברור, ברור. איפה בתוכך יש את ההוא שומך, עזוב אותך לבד מליאת? למה אני שמעתי את זה? ברור. יפה. אז אם זה כל כך ברור, אז תסביר לי מה הבנת מה שדיברתי איתו לגבי אליאת שבתוכך, לגבי הכוח בתוכך שומך, עזוב אותך לבד מליאת, תסתדר לבד. התחברתי לכך שאמרת שסוף דבר צריך לעזוב את המורה, כי אז אתה בסופו של דבר חוקר גם את הדמות של המורה שבתוכך, ואז אתה מבין שגם היא איזה חלום בתוכך, שזה מוביל אותך וכו'. אבל האם אתה מסוגל, בוא נהיה פרקטים, איפה אתה בתוכך מסוגל למצוא מורה שיש מישהו בתוכך אחר שאומר לך, עזוב אותך למורה הזה. תסתדר לבד, אתה לא צריך אותו. והמורה הזה אומר לך, תקשיב, אתה בסוף תבוא על ארבע בכל מקרה, אתה לא יכול לברוח מפה. הוא אומר לך, עזוב, תראה את המורה הזה, איזה שחצן זה. מה הוא מסתלבט עליך? אני אתן הבדל. אין הבדל אם זה ללמוד מבן אדם, או מספר, או שנראה משפטו על קיר, או ילד כמו שבטלוויזיה, כמו שאמרת, זה אינפורמציה. לא אכפת אם... אימג'ים. כמו רובוט. רובוט, כמו שאתה הולך לרובוט, שואלו בגוגל, אבל אתה לא שמת לב, הבנתי. ובכל זאת אני שואל, איפה בתוכך יש מורה שאומר, אני הכי חכם בעולם, ויש תלמידים, ויש אותך שבא ללמוד אצלו, ויש תלמידים אחרים בתוכך שאומרים לך, תקשיב, תפסיק ללמוד אצלו, הוא לא הכי חכם בעולם. זאת אומרת, לא, אתה הכי חכם בעולם, לך לא, אבל גם הוא לא. איפה יש לי בתוכך? הישרדות. מה הישרדות? שהדברים שאני... איפה התהליך הזה מתרחש בתוכך? בלי קשר אליי בכלל, בלי קשר לסיפור. דברים שאני מתנגד ללמוד מהם. מי המורה בתוכך? שאומר, אני הכי חכם בעולם. איך קוראים? מה זאת אומרת? יש כזה. מה הוא? מה הוא? מה הוא מייצג אצלך? את החכם שבתוכי, את זה שיודע. זה מה שאתה שואל? אוקיי, ואיפה יש את התלמיד? גם נמצא. איפה יש את הוא שאומר, אל תקשיב לחכם? האם אתה מסוגל לזהות איפה בתוכך יש תלמידים? שאומרים לך, תקשיב, אל תקשיב לחכם הזה, הוא מתנשא עליך, תסתדר בלעדיו. או אל תשאל מה הוא עשה, או כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. לא, אני מקשיב לחכם, התלמיד פשוט מקשיב. לא, תקשיב, גם הוא פשוט מקשיב. אבל יש מישהו אחר שאמר לו, תקשיב, תפסיק להקשיב לאליעד, תקשיב לעצמך. איפה בתוכך יש אותו, אותי, ואת אותו לצד. איפה? לא, איפה? איפה בתוכך יש? לא, אני רוצה שהוא גם יבין את השאלה לבד. אני רוצה שהוא גם יבין את השאלה ויביא את התשובה לעצמו. איפה בתוכך? תקשיב, יש שלושה אנשים, אליעד, הוא ומישהו. אליעד מייצג את המורה, הוא מייצג את התלמיד, הוא מייצג את התלמיד הנפגע. הוא מייצג את המתנגד. הוא אומר לו, תפסיק לראות מה אליעד. איפה בתוכך יש את שלושתם? אתה מסוגל לראות את הדמויות האלה בתוכך? בספר שלי. איפה? בדמיון? לא, תן דוגמה. איפה בתוכך? איפה היום בבוקר שלושתם רבו? איפה הדו-שיח הזה? היום עם כל התובנות והכיוונים וכל, איפה התנהל בתוכך בבוקר? בספר שלי. תן דוגמה. אני לא יודע.
אני לא מבין את השאלה. לדוגמה, היום בבוקר בשעה 8 הייתה לך איזה דילמה, ושם שלושת הכוחות האלה הופיעו. גם זה בא במציאות, כל הזמן, אני רואה איזו סיטואציה שאני מתנגד, אני יכול לשאול מה הוא היה אומר על זה, איך הוא התייחס לזה. מי זה הוא? משל מה אליעד היה? לא, אני, איפה בתוכך יש שכל? לא, אני לא אומר, אתה לא הבנת, אני לא אומר שיש בתוכך שכל שאומר מה אליעד היה אומר על זה, זו, אין אליעד, אליעד איננו. יש פה סיפור, תחשוב שעכשיו אתה קורא אגדה של גיאה ושבעת הגמדים, אתה קורא אגדה לאליעד ושלושת הזאבים. עכשיו, יש סיפור שפעם היה איזה מורה, ולמורה הזו תלמידים, וחד ומדבר ככה, סיפור, אגדה. איפה האגדה הזאת בתורך קיימת? איפה בתורך יש את אותו מורה אגדי, שהוא יום אחד הופיע, אמר לך תקשיב, אני הכי חכם, ואז היה אחד אחר שלמד אצלו, ואחר אתה אמרתי לו מתנסה, איפה זה בתורך? אני אומר את השאלה איפה, זה בספר שלי, זה בפנים, מה זה? לא, השאלה אם אתה מסוגל להגיד, תקשיב, הכוח הזה בטוחי מייצג את הזה, הכוח הזה בטוחי מייצג את זה, הכוח הזה וזה. אני לא מבין את השאלה, מה שאני... ואיתך, במשל אוסלח. אין דוגמה. אין דוגמה, אני לא מבין את זה דוגמה, אני לא מבין. דוגמה... לדוגמה, היום הבוקר רציתי להחליט אם כך או ככה, ואז הופיעו לי דמויות מסוימות, שאחד מצלת את המורה, אחד מצלת את התלמיד, אחד מצלת את התלמיד שלומד, אחד מצלת את התלמיד שלומד. איפה כל הטענות האלה בעצם... איפה כל הסיפור הזה שתראה, הסיפור ביני, לבינו, לבינם, לבין זה, זה בעצם סיפור שהוא חיצוני לך. השאלה היא, בהלכה שאתה משמין את הדמויות שלנו, האם אתה מסוגל לראות איך הסיפור הזה מתרחש בצורך אחד? דרך בה אני מזדהה עם גם עם מה שחיצוני, ודמויות בתוכיות, ואיך שאני מסבל את הסיפור. תכף שאני אסביר לך מה אני מתכוון, אז אתה תבין יותר טוב מה... שאין לי כוח להסביר את השאלה עוד. אוקיי. לא בסדר, אני אומר לך, אתה יודע, אפשר עכשיו, לא, אני אתעקש שהוא יבין את השאלה. בסדר, ניתן את התשובה, ואז מה אתה אומר? מה, סתם דוגמה, אם ללכת לזמן מסוים. איפה בתוכך נמצא אליעד? אה, אצלי כאילו? כן, אתה מה ששאלת אותו, תיתן את התשובה. המורה עצמו, כאילו, זה שנותן לך דוגמה, אני רוצה לעשות משהו. לא, זה דוגמה. אני רוצה... אני אסתם, יש בחורה, אני רוצה להתחיל. זה המורה? לא, זה הסיטואציה. אוקיי. ואז זה שזה מישהו שאומר לך, אתה יודע מה? לך זה דוגמה. ואז יש בה מישהו אומר לך, תשמע, תקשיב לו, זה יספר אותך, זה יגלה לך את החיסרון שלך, אתה תהיה עלוב, מושפע לכם. יש מישהו אחר שאומר, תקשיב. יש אומר לך, תקשיב. כן, אבל זה לא חוכמה גדולה, כי זה לא בדיוק מה שאני מחיפשתי. אוקיי. אתה סתם הבאת כל ספק שיש לך, כי זה לא אמר כלום. אתה תשים לב שאני גם סיגנלתי את השאלה בצורה מסוימת. איפה בתוכך יש מישהו שהוא מורה, שאומר, אני הכי חכם בעולם, אם אתה לא זה, אתה תבוא על ארבע. אם לא תבוא שתיים, תבוא לרע. איפה זה בתוכך? או שתיישם את מה שאני אומר, או שתשתחווה. כאילו שזה בעצם לא אותו דבר. איפה יש את המורה כזה בתוכך? כי המורה שאומר לך, תתחיל עם הבחורה, אל תפחד, הוא לא עד כדי כך מתנסה ואומר, תקשיב, ואם לא, חייך היום מולדים לנצח, נכון? אוקיי. יפה. איפה יש בתוכך את המורה הזה? שהוא כאילו אומר... אתה הבנת את ההבדל, כי אתה הבאת לי סתם, אתה הבאת לי תהליך של כוח, שנותן לך עצה, ויש את הצד שאומר תקשיב, ויש את הצד שאומר תקשיב. לא, אבל אני רוצה שאתה, וזה לא ייחודי אליי, זה ייחודי באופן כללי. בדוגמה הספציפית, כי יש דברים שמייחדים אותי, לצורך העניין, הדברים שאומרים תקשיב, אתה חייב לבוא דרכי וכו' וכו'. איפה יש את זה בתוך אחר? יש איזה סכן פנימי, משהו שאני מאוד בטוח בו. זה לדוגמה, משהו שאני בטוח בו. ונותן לי, מפרפר אותי, או עושה לי, נזיז אותי מפה לפה. והוא, ואני בכלל לא שם לב אליו, כי הוא אחרי פתור אותו, ואני אפילו לא מזהה אותו. אבל איפה זה דומה למה שאני אמרתי? אני אומר שיש בתוכך מישהו שאתה מזהה אותו, okay. והוא אומר לך, אני הכי חכם, ואתה תקשיב לי, אם לא תקשיב אתה תסבול, ויש כוח בתוכך שאומר, עזוב, מה אתה מקשיב אותי? איך הוא... זה אמרת משהו, אני לא יודע אם... איפה יש את זה בתוכך? הבדל בין יש להם. בדיבך. לא, אבל הוא אתה כן מקשיב לו, זה לא דוגמה טובה. אני לא מקשיב לו. כן, איפה בתוכך יש את הכוח שאומר, אל תקשיב לו. הוא דופק אותך, הוא מתנשא עליך. תראה, עכשיו אתה יכול להגיד, כן, הנה. יש מורה שאומר, אני הכי חכם בעולם, שקוראים לו, התפיסה שאומרת, מבדיל בין יש להם. ויש אותך שאתה משתחווה לו, ויש את הזאבים, שזה אני, שאומר לך, תפסיק להקשיב לו, אתה לא רואה שהוא מתנשא עליך, למה אתה מקשיב לו שאומר לך לילד? אל תקשיב לו. הבאנו דוגמה כך, עכשיו תבין את זה מהכיוון ההפוך, אבל פה מהאמת הזה זה יותר טוב שלא תקשיב לו.
נכון? נכון, נכון. מה? אם נאמר שהשכל שאומר שיש הבדל בין דבר להיפוכו, הוא מייצג את אליעד, ואז אתה מקשיב לו בדרך כלל, ואז בא אליעד אני, אתה תקשיב, תפסיק להקשיב לערוץ שמתנסה לך אומר שהוא הכי חכם בעולם. הוא לא הכי חכם בעולם. יש יותר חכם ממנו. הוא לא הכי חכם בעולם. אל תקשיב לו, אז הוא רק, הוא סתם אומר לך. לא, אבל אני רוצה תביא את זה מכיוון, אנחנו חכם בתוכך יש שכל, שאתה אומר לך, לא שכל, איפה אתה יש משהו שאומר, אני הכי חכם בעולם, אני הכי פה, הכי שם, ואתה תקשיב לי, ואתה חם להקשיב לי, ואתה חושב שאתה חם להקשיב לו, אבל קשה לך להתבטל בפניו. הדבר הזה קוראים לו סוג של מצפון. מה זאת אומרת מצפון? בתוך כל בן אדם, יום אחד מופיעה מחשבה שאומרת, אם אני רוצה להצליח, אני צריך להקשיב ל... יש שניים, אחד קוראים לו שכל, שני קוראים לו לב. שניים. יום אחד, משום מקום, אתה חי את החיים, פתאום מופיע לך איזה מחשבה, מה אתה תקשיב? שלום רב, אני השכל שלך, אני הקפטן. מה זה יום אחד? לא, כי כשאתה נולד, אתה לא רואה... לא, כשאתה נולד, לא, כשאתה נולד, אתה יודע, אתה מקשיב לשכל, אתה אבל לא באופן מודע אומר רגע לך. אני חייב לך שאני כל פעם שאני ספק, אפשר לפנות אליך. אתה אומר, עדיין עוד לא... כן, אתה כאילו לומד אצלו ואתה לא יודע שאתה לומד אצלו, אתה עובד אצלו ואתה לא יודע שהוא עובד אצלך. עכשיו, יום אחד מופיעה אצלך מחשבה שאומרת, אתה שלום רב, אני הקפטן, אני השכל, מבחינתי תחליף את המילה לב, לא משנה, ואני הכי חכם בעולם, אני המנהל שלך, אני כל פעם שיש לך ספק תבוא אליי, אם לא תבוא אליי, תהרוס לעצמך את החיים. ובסופו של דבר, אם אתה תסתבך באיזה צרה, אתה תצטרך לפנות אליי כדי להוציא אותך, אז כדאי שתבוא אליי לפני שתסתבך באיזה צרה. מי אומר את זה? השכל. מה אתה בדרך כלל עושה? כשיש לך ספקות, הולך לשכל. אבל יש בתוכך כוחות מסוימים שאומרים לך, שם אותך מהשכל הזה, מה כל דבר לשאול את השכל, כל דבר להתחיל לחקור, כל דבר לבדוק. אז אבא קורא, הוא סתם מתנסה עליך, אתה יכול להסתדר גם בלעדיו, תלמד לבד. השכל אומר לך, תקשיב, אתה לא מקשיב לי, אתה בוגד בי, כי אמרו לך, אתה לא עושה שום דבר רק שאתה לא בודק אותו בשכל. מבחינתי, אתה לא עושה שום דבר רק שאתה לא בודק בלב שלך שאתה שלם איתו. אתה אומר, עזוב אותי, זה מתנסה עליי, המחשבה שאומרת לי שאני כל דבר חייב לבדוק בשכל, בוא נזרום על השכל, קודם כל. כי לא נדלג בלב שכל, בוא נלך לשכל. בא אליך השכל ואומר לך, תקשיב, אני אלוהים, אתה תשתחווה לי. השכל הרגיל, לא משנה אם דובר, השכל, אתה תשתחווה לי, ואם לא תשתחווה לי, תחטוף עונש, ותראה את כל הפעמים שנדפקת בחיים, זה בגלל שלא הקשבת לי, וכל פעמים שנצחקת בחיים, אם היית מקשיב לי קודם, כבר היית יודע את זה מראש, ואתה חייב לך, והיום יש לך? כשאתה נגדור בגללך נדפלתי את הזה. אתה מתחכם. הוא אומר לך, זה כאילו הקשבת לי מספיק, ואתה צריך להקשיב לי, ואוי ואבוי לכם, אתה תעשה משהו בלי לשאול אותי קודם. עכשיו, אתה אומר, אוקיי, אוקיי, טוב לדעת שהוא קיים, אבל כשאתה מסתבך באיזה צרה, למי אתה פונה אם לא מצאת שום פתרון? לשכל, אתה אומר, טוב, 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 מה עושים? בוא נחשוב. אבל ביום באינסטינקט, אתה לא כל דבר בודק עם השכל. למה לא? אתה אומר, עזוב אותי ממנו, זה פלספן, כל דבר תחקור, תחקור, אני מדבר על השכל שבתוכך. יש בתוכך שכל שאומר לך, עזוב אותך מהשכל של עצמך. כל דבר תחקור, תבדוק, תראה, השכלים משאים בתוכך. עזוב אותך, תזרום, תבוא בשביל החבר'ה, זה משפיל אותך, כל דבר שאתה מנסה לעשות, אומר לך, אתה בטוח, אתה בטוח, אולי לא. דקה אותך, תזרום, תעשה מה שאתה רוצה. השכל אומר לך, תקשיב, אתה מתחכם, לא, אתה לא מגיע למפגשים, אתה משלם על זה ביוקר, אתה צריך להתעץ 24 שעות. אתה אומר, תראה את המתנסה הזה, מה הוא חושב, שאתה 24 שעות צריך להשתחוות לו, מה פתאום? ואז אומרים לך, אתה יודע, אנחנו נספר לך עוד מה השכל הזה עשה. ואז הוא מביאים לך איזה משהו שהשכל הגיע כביכול לאיזה מסקנה שגויה. אתה רואה מה השכל הזה גרם שיקרה? עכשיו, לא מבינים שזה בכלל חוסר שכל. זאת אומרת, זו הצורה שבה אתה רואה את השכל, היא גורמת לך לחשוב שהשכל טעה. אבל השכל כשעצמו לא טעה. אתה הבנת מה אמרתי? טוב. אמרתי, ואני מחפש למצוא את האנלוגיה בין... אתה ראית מה הוא עשה? הוא לא משקף את מה שהוא אומר. איפה זה בתוך... איפה אותו תהליך נמצא אצלך? יש בתוכך משפט אומר, מה? השכל שלך אומר לך שהוא חכם? זה חכם? תראה כמה טעויות הוא עושה, תראה איך הוא דפק אותך.
אבל מה האמת? השכל לא דפק אותך. זה שהוא הקשבת לשכל דפק אותך. באנלוגיה, מה האמת? זה לא שהוא פושע. זה כשאתה רואה אותו הוא פושע. זאת אומרת, בתפיסה שלך אותו, נראה לך שהוא לא עושה את מה שהוא אמר. אבל הוא לא כשעצמו, אין לו שום חיסרון. זאת אומרת, איך שאתה הקשבת לשכל של עצמך בצורה מעוותת, זה מה שגרם לכך שאני דפק, לא השכל עצמו. השכל בפני עצמו, אם אתה מקשיב, לא חשוב בעיה. אבל תגיד, אבל השכל עצמו הוא זה שבעצם מפעיל אותי בכלל. לא משנה. אתה עכשיו מתחיל להתחכם עוד יותר, ויש לך אופציה. האופציה אומרת, טוב, תתמרד לשכל, אין יותר שכל. אבל אתה לא מתמרד לשכל, אתה ממשיך לדבר עליו, נכון? אתה ממשיך לקטר עליו, ואתה ממשיך ללמוד אצלו, אתה ממשיך לחיות לפיו. צריך לשחרר לגמרי, אני צריך לשאול, תגיד, לא אכפת לי מה השכל, אומר שחרר. אבל אתה מקשיב לו. תקשיב עד הסוף. בכל מקרה, אתה ואתה מה אני מתכוון. אתה מתכוון להגיד שבתוכך יש כרגע מורה רוחני, שקוראים לו השכל שלך. הדבר שאתה חושב שאתה צריך להקשיב לו תמיד. שזה יכול להיות האמת שלך, השכל שלך, הלב שלך, המצפון שלך, הרגל שלך, לא משנה. ואתה עצמך מזלזל לפעמים באמת שלך. למה? כי יש בתוכך כוחות מסוימים שאומרים לך, עזוב אותך מהאמת שלך, מה כל דבר אתה חייב להקשיב לאמת שלך? מה, אתה לא יכול לזרום קצת קצת זה? מה היא משתלטת עליך האמת שלך הזאת? מה אי אפשר לעשות משהו שאתה לא שואלים איתו? מה, כל דבר אתה חייב להקשיב לכל הפנימי שלך? כאילו זה משקף את המקומות, שבתוכך יש משהו שאתה כאילו מרגיש, אומר לך, תקשיב, תקשיב לי, ואם לא אתה תחטוף על הראש, יש קול אחר שאומר לך, עזוב אותך להקשיב למחשבה הזאת. מה, כל פעם להקשיב לה, מה אי אפשר לעשות מה שאני רוצה, אי אפשר לבד, מה, אני לא יכול להגיע לאושר לבד? ובדיוק כל הדו-שיח שדיברתי איתו, זה רלוונטי לגבי הכוחות שבתוכך, זה אושר. תעשה בכוחות עצמך וזהו, אל תתלונן על כלום, או שתשתחווה. אבל בסופו של דבר אתה עושה שלום עם עצמך, כי כל הכוחות נמצאים בתוכך. עכשיו, למה נכון לדעתי להתמודד בו לכוחות האלה? חכה רגע, לפני למה נכון או מה נכון. קודם כל, המסר שלי, אתה הבנת? לא. אתה יודע מה היתרון בזה שלא הבנת? מה? מה היתרון בזה שלא הבנת? שהבטוח שאני משתיש עוד? לא, לפחות הבנת שיש משהו שלא הבנת. ברור, אני... יש, תראה, הבנתי הכל. טוב, תראה, יש משהו רגע, יש משהו שלא הבנת. יום אחד תבין גם את זה. תראה, אני מנסה לומר שכל דבר שאתה רואה בעולם הוא משקף משהו בתוך, הוא משקף תהליך למי שמתרחש בתוכך. נגיד שאתה שומע על תהליך שבו מדינת ישראל מאיימת על האיראנים. איפה בתוכך יש את האיראנים? איפה בתוכך יש את מדינת ישראל? איפה בתוכך יש את שר החוץ? איפה בתוכך יש את התפיסה הזאת? איפה יש הקבלה מלאה של כל התהליכים, של כל הדעות, שיקולים, רצונות, פחדים? בתוכך. אני כרגע ניסיתי להראות איפה המשחק הזה של אליעד אמר, לא אמר, אמרתי לו, אמר לי, אמרו לי, סיפורים, איפה זה בתוכך? ולמה זה חשוב? כי ככה זה יותר נהנה לך כשמדברים על נושא אחר. ראית אם אתה אשר תקפיץ את ה... בוא נגיד יותר מזה, כשאני מדבר איתו על מה שאני מדבר איתו, אני מדבר איתו על שני נושאים בו זמנית. אתה הבנת? כשאני מדבר איתך על כל נושא שהוא, אני תמיד מדבר איתך לפחות על שני נושאים בו זמנית. אחד, זה הנושא שעליו אני מדבר איתך. שתיים, זה על המהות של מה שאני מדבר איתך. רבי נחמן פעם אמרו לו, אנחנו לא מבינים מה אתה מדבר. כשהוא מדבר הרבה דברים, אמרו לו, לא מבינים. אז הוא אמר להם, אתה תשתוק, אני מדבר עם הנשמה שלך. זה הכל. כאילו, בתת מודע שלך, המוח מתחיל... כאילו לא מדבר איתך, אתה באמת חושב שאני מדבר איתך על הנושא הזה, אתה באמת חושב שזה, בכלל מי שוחד איתך, בכלל דיברת איתך על משהו אחר. בדיוק, בכלל דיברת איתך על נושא אחר, אתה רק חושב שדיברת איתך על מה ששמעת. בכלל במוח שוחד יש מתוכנת אסוציאציות, ומנסה להפעיל לך את מערכת אסוציאציות ב... יש לי שאלה, זה נקרא זה ספציפית, מה עדיף? להיות מאזין פסיבי, או מאזין שמנסה להבין? מאזין שמנסה להבין. כי לפעמים, דווקא בגלל זה שאתה מנסה להבין, יכול להיות שדווקא הפוך, דווקא בעצם אני מפספס את מה שאתה מנסה להבין. תשובה? ורגע, ומה יצא לך בפסיבי? אולי, אולי המסר יהיה פחות שכלי. תראה, זה עובד ככה. האקטיבי, תסתכל טוב, הפסיבי עובד בגלל האקטיבי. זאת אומרת, יש הנחת עבודה שאומרת שאתה מנסה להבין, ודרך מה שאתה מנסה להבין ייכנס לך המסר הפנימי יותר.
אבל מה שכן, תשמור על ראש פתוח. תמיד כשאתה מבין משהו, תגיד רגע, אולי יתקבל משהו אחר. אולי יש משהו יותר פנימי. מה המהות, תמיד השאלה, מה המהות של מה שנאמר? ומה לגבי זה של הלמרים? לא, בסדר, זה אני מבין, אני מבין מה שאתה אומר. אוקיי. אני מדבר על הקטע הזה של האזנה. מה... האם יש מצב שבהאזנה בן אדם יכול לקבל מסרים? מקשיב. אפילו לא מפוקס. אין דבר כזה האזנה ולא מפוקס. אתה תמיד מפוקס. השאלה אם אתה מפוקס לדבר מוגדר או לדבר לא מוגדר. אתה תמיד מפוקס. השאלה עד כמה ראש שלך נעול על צורה כלשהי, אתה תמיד מפוקס. גם כשאתה מקשיב עם ראש פתוח, גם כשאתה לא מנסה לפרש, אתה תמיד מנסה לפרש. רק כשבן אדם אומר, אני לא מנסה לפרש, הוא מתכוון לומר, אני לא מנסה לפרש את הפירושים שקופצים באינסטינקטיבית, אני מנסה להיפתח לפירושים חדשים שיבואו לי לא אינסטינקטיבית במחרות. אבל אתה תמיד מנסה לפרש. המוח שלך בכל מקרה צריך לתת פירוש. לא, הוא חייב לצאת את פירוש. קודם כל הוא יוצא צלילים, הוא שומע צלילים. לא, הוא גם צריך גם לתת משמעות, הוא גם צריך לתת משמעות. אלא מה, שאתה אומר, בוא לא ננסה להבין, אלא בוא לא ננסה לצמצם, אתה בעצם אומר, בוא ננסה להביא צמצום חדש. כי צמצום יהיה שם בסוף. לא, מה אתה אומר? אני שואלת מה כמובן. היא אומרת משהו אחר, היא אומרת שהיא בתפיסה שלה מנסה כביכול לדבר ראש פתוח ולהקשיב ולתת את דברים לחלחל. נניח, הגדרה טובה, נחמדה, יפה. פחות מחלוקת? היא מתכוונת לומר שיש פה בעייתיות. כי כל מה שאני אומר, היא מפרשת, את מפרשת לפי מה שאת כבר יודעת. אז כביכול, מה אפשר לחדש לך, אם כל פעם שאני אגיד לך משהו, את תפרשי את זה רק לפי מה שאת יודעת, מה עשינו? זאת אומרת, בוא ננסה לפרש לא לפי מה שאני יודעת, בוא ננסה לתת לפירוש חדש לקפוץ. עכשיו, אני רק באתי להגיד שזה לא סותר את הפירוש האקטיבי, זה אותו דבר, רק קצת, זה בדיוק אותו דבר, זה כאילו בוא ננסה להבין אותו, אבל בצורה, אבל בצורה שהיא לא על פי פשוטה. נגיד שאני קראתי את הליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן, גם ניסיתי להבין אותו עד הרגע האחרון, אבל פעם ניסיתי, בהתחלה ניסיתי להבין, אני רוצה להבין מה הוא כתב. מה הוא כתב? שרבי שמעון אמר או לא אמר? בסוף הבנתי, אני לא אכפת לי, הוא בכלל לא מבין אותי אם אמר או לא, אבל זה מה הוא התכוון לומר? שיש פה מישהו שהעביר מסר, וביחס למסר הזה הוא העביר משהו מסר אחר. בסוף אמרתי, גם זה לא משהו בא להגיד, בכלל בא להגיד משהו אחר, אז רבי שמעון זה קוד למשהו, שבת זה קוד למשהו, זה קוד למשהו, וכשהוא אומר לי על ידי שבת זוכים לפעולה, הוא מתכוון לומר שאם אני יישם בתוכי את מה שעבורים יצג שבת, אני אזכה למה שעבורים יצג פעולה. ואז ניסיתי להבין את ההקשרים, לא ניסיתי להבין מה כתוב, להבין כאילו מה יש, כאילו הצלחתי לראות איפה מה שכתוב זה קשור אליי ליום יום. אז זה נקרא ללמוד עם ראש פתוח. זאת אומרת, כי לא למדתי עם ראש סגור, לא, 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 סליח אתך, כתוב פה אברהם אבינו, כתוב. אברהם אבינו, בסדר, זה הבנו, אבל כאילו... אני בטוחה להגיד שהמפלגת יושבת פה ראש פתוח. באופן יחסי. עכשיו, יש גם מגבלה לראש פתוח, כי ראש פתוח עדיין הראש מוגבל למשהו. הראש עדיין רגיל לחשוב בצורה מסוימת. מה שבאתי להגיד, אוקיי, מה את רוצה להבין יותר טוב? כמו שאני אומרת, שאני בטוחה שאני ראש פתוח, מה שאני אגיד אתה אומר... אני אגדיר את זה יותר טוב, אני אגדיר, מה בן אדם אליי? יש כאלה שלמדו פה המון זמן ולא הבינו כמעט כלום. למה? כי כל מה שהסברתי, הם עכשיו ניסו לקטלג את זה למה שלמדו קודם. אנשים ספציפיים, שכמעט כל דבר שאמרתי, ושם נשאו להגיד, זה בדיוק מה שזה אמר, זה בדיוק מה שזה אמר, זה בדיוק מה שזה אמר. גיטימי, אבל הם אף פעם לא ניסו לראות, רגע, אבל אליעד אמר עוד מילה. אבל אליעד אמר את המילים הפוך. אבל אליעד אמר קודם תרם לזה, אחר כך תרם לזה, הוא לא, זה לא אותו דבר. הם כאילו ניסו לראות איפה מה שאמרתי, תואם את מה שהם יודעים.
זה לא משנה כמה מקשיבו, הם לא שמעו מה אני אמרתי, הם שמעו מה הם הבינו רק עוד פעם. אבל בעצם רוצו לחזק את הדעה שלהם לגבי מה? לא, מבחינתי לא למדו, למה זה? זה שאלה אחרת. עכשיו, לא אומר, יש בן אדם שאומר, תראה, למדתי המון, בוא ננסה רגע לשכוח את מה שלמדתי, בוא נקשיב למה שהוא אומר, ובוא ננסה להבין את מה שהוא אומר, בלי קשר למה שלמדתי קודם. זה כאילו, בוא ניקח את המורים שיש לי בראש, שים אותם רגע אחד בצד, בלי שום, כאילו, מה זה אומר, איך שמים מורה בצד, איך אפשר לשים מורה בצד? זה אומר, רגע, מה המורה שלי אמר? שאני עדיף חשיבה חיובית? אוקיי, אני מודע לזה, ועכשיו, כל מה שליד אומר, אני אנסה לשפוט את זה דרך, אין הבדל בין חיובית לשלילית. הדרך לשים מורה בצד, שזה בעצם איך אפשר לשים את השכל בצד. זה בעצם לבדוק, אוקיי, קודם כל הגדר, מהו המורה הקיים. הדוגמה קיימת בתוכנית תפיסה שאומרת, הכי חשוב זה הרגע הזה. אוקיי, עכשיו, אם מישהו לא כופר במורה הזה, כל מה שאני אומר לו, הוא שומע, דרך האוזניים, הכי חשוב זה הרגע הזה, וזה בדיוק מה שאני אדבר. זה משנה מה? אוקיי. עכשיו תקשיב, מה המורה שלך אמרך? הכי חשוב הרגע, למדת אצל הרבה הורים, מה אמרו לך? הכי חשוב הרגע הזה, העולם הזה זה כלום, לא דבר. תרשום פתק. הכי חשוב הרגע הזה, הכי לא חשוב שווה, ההפך שלו הכי לא חשוב הרגע הזה. יפה, עכשיו תבוא אליי מתוך הגישה שאומרת הכי חשוב הרגע הזה, כמו שהוא הכי לא חשוב. יפה, מתוך זה תנסה להבין את מה שאני אומר. כאילו לא מתוך הנחות, אל תנסה להשש את מה שאתה יודע. כאילו תנסה לבדוק מה אני יודע, מה ההפך שלו. תנסה לחשוב ככה, ועכשיו תנסה, תגיד, אם הייתי חושב שאין הבדל שהרגע הזה הוא לא יותר חשוב מרגע אחר, כיצד הייתי מבין את אליעד? יש, אני מבין את אליעד. על סמך מה שאמרו לי. מה אמרו לי הכי חשוב הרגע הזה? העולם הזה הוא דמיון, העולם הזה הוא אמיתי, לא משנה מה. אז כל מה שאני אומר, אתה בודק לפי, הבן אדם בודק לפי נחות לעשות מסוימות. יש, אדם, מה אני יודע, הכי חשוב הרגע הזה? בוא ננסה לדמיין שאני לא חושב את זה, ועכשיו ננסה להבין מה אני אדם אמר. שזה בעצם הבדיקה האולטימטיבית של השכל. מה השכל שלי אומר לי? שיש הבדל בין השניהם? יפה. בוא נשים את זה לך, בוא נניח שאני לא מבדיל בין השניהם. כיצד אז אני אקבל תשובה לשאלה על משמעות החיים? דוגמה, מה משמעות החיים? האם החיים האלה טובים או רעים? האם יש דרך להיות מאושר או לא? נניח, שאלות. ואז אתה אומר לעצמך, ואז השכל שלך מתחיל להכניס אותך לפרדוקסים, אז אתה אומר, רגע, מה השכל של מה שיש הבדל בין השניהם? הבנו. בוא ננסה רגע אחד לא להתקבע על יש הבדל בין השניהם. בוא נעשה עכשיו בצורה פתוחה. ובוא נראה איזה תשובה אני אקבל בלי לחשוב דרך האמונה במורה הזה. עכשיו, מה שקורה, זה שאם אתה לא חושב כמו שהמורה הזה אמר, כבר אין לך את השאלות גם כן. לא שאתה פתאום מגיע לזה תשובה, גם השאלות כבר לא קיימות. אם בן אדם לוקח את המורה הכי גדול, שזה השכל שאומר יש הבדל בין דבר להיפוכו, ואומר בוא נחשוב בלי היש, בלי יש הבדל בין דבר להיפוכו, ובוא נראה דרך אלף, בוא נראה מהמקום, אם אני לא מאמין לשכל שלנו שיש הבדל בין דבר להיפוכו, איזה תשובה, כי אני דרך אגב, זה מה שאני ניסיתי בזמנה לעשות, אמרתי רגע, יש לי ספקות, אבל כל הספקות, כי אני חושב בצורה ספציפית, מה אני הכי בטוח? שיש הבדל בין יש להם? וזה עצמו צריך להבין מה זה אומר. אמר לכם, אתה חושב יש רעף, ואני עכשיו רוצה לנסות למצוא תשובה לשאלות שלי, בלי לצאת מהנקודת הנחה הזאת שיש הבדל בין שניהם. אז ברגע שהטלתי ספק אם יש הבדל בין שניהם, באמת הטלתי ספק, כבר לא הייתה לי את השאלה יותר. כן, אני רק אומר, שזה בדיוק מה שאמרתי לקודם, נכון. זה מה שאני אומר לגבי בן אדם שבא לפה. יש, אני בטוח שדברים מסוימים נכונים, בוא נראה מה אלי אדמה, יש לו, בוא ננסה כמה שאתה יכול להיות בטוח בדברים, עכשיו בוא ננסה לראות מה הוא אומר, זה כאילו לנסות להבין את זה בראש פתוח, משהו כזה. ואז צריך להתאמת להגיד, כשאתה אומר, ולא לזהות בתוכך את הדברים שאת בטוחה בהם, ולא להיות בטוחה בהם מעבר למה שאת באמת בטוחה בהם. בדיוק. אם את בטוחה בהם ב-100%, תבקשי לו לעזור לך. באנלוגיה, אם מורה כל כך טוב, את תבקש ממנו שהוא יעזור לך. אם אשתך כל כך דומיננטית בחייך, אז יש לך חרדות, תבקש ממנה לפתוח אותן. ואם היא לא יכולה לפתוח את החרדות, וזה מה שהכי חשוב לך בריא לפתור את החרדות, אז יותר לא מעניינת.
כמו שהיה אחד שבא לבקש ממני ייעוץ, מישהו, אז קבע איתי, ואחר כך היה איזה עניין שהוא ביטל לו משהו כזה. למה? היה לי סיפור, סיפור ישן. למה? כי אחותו אמרה לו, עכשיו למה הוא בכלל מלכתחיל הפנה הרקע, יש לו איזה חרדות, איזה משהו, איזה זה. אז אחותו פעם אמרה לו, תקשיב, אליעד, הוא ככה, הוא ככה, משהו כלשהו, אפילו לא יודע מה אמר לו. אז הוא שיתף אותי, כי הוא רצה להתעץ איתי, אמר לי, תראה, אחותי אומרת לי שככה וככה, מה, שלא לבוא אליך, מה אתה אומר? אמרתי לו, תגיד לה, את יכולה לפתור את הבעיות שלי, אם לא, מה את מתערבת? מי את שאת תגידי לי מה לעשות, אם את יכולה לפתור את הבעיות שלי, את יכולה לתת לי פתרון. אז מה את אומרת לי מה לעשות בכלל? כאילו, איזה חוצפה זה? כאילו, בן אדם אומר, תקשיב, אני רעב, הוא אומר, אני מביא לך אוכל, אתה הולך להביא לך אוכל, מה אתה הולך להביא לך אוכל? אתה יכול לתת לי אוכל? מה אתה אומר, מה אתה מתערב בכלל? מה אתה מתערב? אז אחותו נפגעה, מה פתאום, איך אתה מסכסך בינינו, ואז אמרתי לה, את חצופה, לאחר יש בעיות נפשיות, במקום שתפטרי לו אותה, ואת בכלל מסבכת לו, לא משנה, סיפור שלם. אבל כאילו, בן אדם לא יודע לעזור לך, והוא מחליט לך מה לעשות, מה לא לעשות. עכשיו יבואו כל אלה שיש להם רגשי נחיתות ויגידו, מה? אז אם הבן שלי לוקח סמים ואני לא יודע איך להוציא אותו מהדיכאון, אז אסור לי להגיד לו לא לקחת סמים? אז זאת תקפוץ השאלה. ואם מישהו לוקח סמים כי הוא בדיכאון ואני לא יודע איך להוציא אותו מהדיכאון, אז מה? אסור לי להגיד לו אל תיקח סמים? כי לכאורה גם הבן יגיד, סליחה, אתה יכול לפתור את הדיכאון? לא, אז למה אתה אומר לי לא לקחת סמים? נכון, זה לא דבר. לא, אני אגיד לו לא. ומה האמת? כן, אתה לא באמת יכול להגיד לו מה לעשות. מה אתה, אתה מתיימד? ואם באמת יותר טוב שיקח סמים? עכשיו, אני שואל, מה, איך אתה מדבר? מה זאת אומרת? עדיף שיקח סמים? ועדיף שיהיה בדיכאון כמוך? ועדיף שיהיה בדיכאון שלו? אולי יותר טוב שיקח סמים ושימות מהסמים אחרי שבוע, מאשר שיהיה בדיכאון עוד 50 שנה? תגיד, לא. ואם הוא לא ייקח סמים, הוא יצא מהדיכאון עוד שנתיים. אבל אולי יותר טוב שיקח סמים, שיצא מהדיכאון עכשיו ושימות בעוד שבוע. מישהו יכול להגיד שלו? עכשיו, אני... כאילו, אתה לא, כאילו, עכשיו אני פרק, כי זה כאילו שומט את הקרקע, מה שאני אמרתי, זה כאילו שומט את הקרקע מתחת כל, מתחת כל מחלקי העצות. כל מי שמחלק עצות ולא יכול לתת לך פתרון יותר טוב, מה אתה מחלק עצות? יש לך פתרון יותר טוב, אז למה אתה מחלק עצות? זה סוג של התמרדות. אני לצורך העניין, אני יכול להגיד לך, יש לי משהו יותר טוב. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו? נעשים עליו. נניח. נעשים עליו. נעשים עליו.